אז התוכנית המקורית הייתה להתחיל מיד אחרי החגים את העונה החדשה של הסיפור שלנו מתחיל, אבל אז הגיעה השבת השחורה, 7 באוקטובר, תאריך שיחקק אצלנו עמוק עמוק בזיכרון, והכול נעצר. אז מה נעצר? החיים שלנו סוג של נעצרו, הפכנו להיות מי שכואבים את הירצחם של למעלה מ-1400... ישראלים שאיבדו את חייהם במתקפה הנוראית באותו שבעה באוקטובר ולאחר מכן חיילים שקיפחו את חייהם כדי להגן עלינו במלחמה הזאת שעד עכשיו נמשכת. אנחנו תומכים בלי הפסקה בתושבי הדרום והצפון שפונו מהבית, מהבתים שלהם ומחבקים חיבוק עצום את המשפחות שמחכות שההיכרים יחזרו הביתה. ודנו הרבה אם אנחנו רוצים להיות בסטטיסטיקה של האסקפיזם, המילה הזאת שנכנסה עמוק בז'רגון הישראלי בחודש וחצי האחרונים, והחלטנו שזה הזמן להרים פודקאסט, שמיועד לחברי Forever, אבל אני מניח לכל אוהדי מכבי ובכלל לא הכדורגל, עם אוהדים של מכבי פה שנמצאים באולפן. עם אושיית הסברה, מי שנותן פייט לתת-אלוף דניאל הגרי. אי אפשר לתת לו פייט, אי אפשר לתת לו פייט. אתה יודע, מה זה, אתה צריך להגיד שר ההסברה. יכול להיות שזה כבר יושמע והוא יהיה כבר שר ההסברה. אנחנו הראשונים שאומרים את זה. כן. יוסף חדד, אהלן יוסף. אהלן אני רק רוצה להגיד, לא תואר ולא תפקיד ולא שום דבר. אם אנחנו ביחד עושים את זה, ואני לא צוחק, באמת ביחד, באמת שאין עלינו. תזכרו את זה. האחדות היא מעל הכול. נדבר על זה. קיבלתי. כבר הערה, כבר הוא נוזב. אני אומר לך, ליאור, אתה צריך לדבר איתו בתור כדורגלן. שכח מהסברה, שים אותו פה, תגיד לו, אתה יוסף כדורגלן. זה מה שהוא רוצה, יש לו תהליכה, יש לו את המבנה גוף. יש לו מספר מחייב על הגב. יש לו מספר מחייב על הגב. זה אבי. הסטנדאפיסט ומי שהמציא את המשוואה שתגלה מי הוא הארס, אמירם טובים, מעניינים. כולכם ארסה. יוסף, אני עושה לך היום. יאללה, לך על זה. אני עושה לך, אליהו גם אני עושה לך. ליאור, טוב, אנחנו... אני לא יכול, אני אעפח את זה לי בגבעתיים. והקומיקאי, הסטנדאפיסט, אליהו, אליוואו, ברוך, שחלק מהאוהדים שלנו כבר מכירים אותו, מאחורי המצלמה שם, שער 11. בעיקר שער 11, כן. כן. מכירים. ואנחנו כאן ביחד ננסה בשעה הזאת גם לדבר על הכאב, כי יש לא מעט כאב, הוא מלווה אותנו יום יום. המון אוהדי מכבי. נכון. המון אוהדי מכבי. למעלה מ-67 אוהדים שכבר לא נראה אותם ביציעים, כן. לצערנו. Um, ננסה לדבר גם על מה שאנחנו עושים בתקופה הזאת, גם על מכבי, כמובן, וגם על כדורגל, וגם ננסה להעלות טיפה חיוך uh, למי שרואה אותנו ומאזין לנו. ואני רוצה להתחיל דווקא מהמקום היותר כבד. דווקא לחזור איתכם לשבעה באוקטובר. כשאני בשש וחצי התכנסתי בתוך הממ"ד עם אשתי והילדים, הדבר הראש, הראשון שעבר לי בראש, זה מה קורה מחר, יש משחק, טדי, נגד הפועל ירושלים. יהיה משחק, לא יהיה משחק, עכשיו בגלל ירי של טילים, אז יבטלו, אולי זה משהו זמני, אולי כן, מה מינלת הודיעה, זה היה השעה הראשונה ורק אחרי שעה שהתחלתי לקבל את התמונה. היותר כוללת, הבנתי ש... שאני אפילו לא באזור. איפה זה תפס אתכם? אצלי <אז> יום שישי זה יום די, די חשוב, אתה יודע, זה יום שאני מצליח להכיל בו גם את המשפחה וגם את הקריירה. אז אתה יודע, אני רגיל יום שישי ככה עד השעות הקטנות של הלילה, אליה יודע מה זה לחזור מהופעה כולך מלא, אתה יודע, לוקח זמן להירגע. ובאמת נרדמתי אולי שעה, שעה וחצי לפני האזעקות, <אז> ולא, <אז לא, <אז> לא, לא הקלתי את זה, זאת אומרת, קיבלתי את האזעקה, מהר כאילו... התכנסנו כולם לממ"ד, ואחרי שתי דקות יצאנו, חשבנו שזה כלום. עליתי למעלה, פתחתי את הטכסים, אני גר בבית פרטי, אמרתי, אני אשב בחצר כבר. יאללה, הלכה לי השינה, שש וחצי בבוקר. ואז, אחרי שתי דקות, עוד אזעקה. באזעקה השלישית כבר הבנתי שקורה פה משהו, והחדשות לא שידרו. זאת אומרת, עברתי 13, 12, 11, לא שידרו. אמרתי, אני אמצא את זה בטיקטוק. ואז שראיתי בטיקטוק כמה סרטונים, הבנתי שיש פה כבר אירוע... מאוד, מאוד גדול. מאוד גדול. זה... ומ� שכל eh, כל שבת, כל שבת אני הולך לישון בשישי ואני קם בשבת בשש וחצי בבוקר, שעון הביולוגי שלי מהיר אותי בשש וחצי בבוקר, פותח את החצר, ממש ויושב בחוץ איזה עד שמונה וחצי בחצר, משש וחצי עד שמונה וחצי וחוזר לישון. כאילו מין כזה מפקח וואת. שהכל בסדר פה על, ה על המשפחה שלי. איפה זה תפס אותך? Uh, ישר קמתי uh, בבוקר, ומאותו הרגע פשוט אה, חמל הסברה. אה, תבינו שאנחנו בחברה הערבית קיבלנו את הכל ראשונים. כי הרשתות החברתיות בשפה הערבית כבר אה, הריצו את כל הסרטונים שחמאס העלו. ו... הם אלו ראשונים? אנחנו ראינו הכל. החברה הערבית בישראל עוד. ראתה הכל ראשונים. ותוך כדי אנחנו מבינים את גודל האסון. זאת אומרת, לפני הישראלים, שאנחנו נפוקים לערוצי הטלוויזיה. הרבה לפני ה... עובדתית, השנייה אמר, שמענו אזעקה אחרי אזעקה ואתה לא רואה כלום, לא בערוץ 11, לא 12, לא 13 לא 12, לא כלום. אני אומר לך, מי הראשון יגיד לנו מה קורה. אז אתה מבין? ובינתיים ברשות החברתיות, במיוחד בטיקטוק בשפה הערבית, אף. אמרנו, זה אירוע חסר תקדים. ישר ראינו, אירוע חסר תקדים. תראו, זה, זה הגיע לרמה שבאותו שבא, יום, באותו יום, בגלל שזה היה חסר תקדים, בגלל שהיה מטורף ודברים ש... החבר'ה בחברה הערבית שאפילו היו נגדי, נגדי, נגד הדרך שלי, לא האמינו מה שהם, שהם יעשו. שאנשים אשכרה יתקשרו אליי, ספציפית שיחת טלפון שקיבלתי ממישהו שכל הזמן היה מאיים עליי, כל הזמן. אתה בוגד, אתה משת"פ, אתה זה, אתה זה. כמה שעות אחרי מתקשר אליי, אומר לי, תענה לי, תחנן אליי. אז אומר לי, שעה, נפל לי האסימון. אני רואה את חמאס כובשים את הדרום. אני רק במחשבה שלי, שהם באים עכשיו למרכז ולצפון ולנצרת, אני מת מפחד. אני, זהו, אני לא, לא מעניין כלום. אני רוצה להיות רק תחת שלטון ישראלי. ככה. שתבינו כאילו באיזה, באיזה עוצמה. בום, באיזה עוצמה זה, זה התקבל. וזהו, באותו רגע הקמנו חמל, לא קשור לבחור ההוא, <laughs> אבל החבר'ה שלנו, ערבים ישראלים, הקמנו חמל הסברה. התחלנו יותר מידע, לתרגם את דברים ולעלות, וזהו, מאז לא הפסקנו. אנחנו עד עכשיו עושים את זה. יש הרבה מהמגזר, כאילו, הם לא, לא ריחמו על ה... מהחברה. חברה. חברה הערבית. כן. Okay. הנה, הוא יכניס את זה עוד מילה לזרגון. <laughs> חכה, <חקי, חקי> <אני, חקי> אנחנו נמשיך במיוחד אחרי שדיברתי עם ארן זהבי על המילה במקום דו-קיום שותפות, אז mm -hmm. גם על זה נדבר. אוקיי. Okay. אני האמת, הוא במוכן, הייתי ליאור, תודה. אני האמת, לא הייתי בארץ בכלל, הייתי בקפריסין, הייתי בקפריסין, הייתי בחופשה עם אשתי, בבית מלון בקפריסין, מלון מדהים, היינו, זה קזינו, אתה יודע, חופשה, זוגים. כבר ליאור עושה לנו ספונסר, כאילו, אז סגר עם הקזינו. לא, כאילו, זו הייתה חופשה שחיכינו לה המון זמן, אני ואשתי, זה מלון מדהים שכבר הייתי בו עם חברים, ואז חזרתי עם אשתי, והילדים? הילדים היו בארץ. ואני wow. ואשתי נסענו, הילדים נשארו אצל הסבתא. היינו בקזינו עד מאוחר, זה מלון שיש בו המון ישראלים, בקפריסין וזה, היינו כאילו, yeah. ממש עד מאוחר, זה שלוש-ארבע, רק עלינו לחדר. נכנסנו mm -hmm. לישון באיזשהו שש וחצי, שבע כזה, אשתי מאירה אותי, תקום, אתה לא מבין מה קורה בארץ, אתה לא מבין מה הולך עכשיו. אתה יודע, המחשבה הראשונה, מה כבר קורה בארץ? אה, מטח, טילים. ואני זוכר שהדבר הראשון שעשיתי, שזה התברר לי אחר כך כטעות, זה נכנסתי לטלגרם. לכל מיני קבוצות, והתחלתי לראות, ואני זוכר את הסרטון הראשון של הטנדרים האלה, של הטויוטה בשדרות, okay. מסתובבים, זה כאילו, הבנתי ש... בהתחלה חשבתי שאני חולם, שאני כאילו, מה, איך זה יכול להיות? איך הם הגיעו לשדרות, לאזורים מאוד, מאוד כאילו, דברים שלא קרו לפני, ומאותו רגע הבנו, אנחנו, אני ואשתי ישר הבנו שמשהו לא בסדר קורה פה. והיינו, זה היה שבת בבוקר, בראשון אחרי צהריים הייתה הטיסה שלנו חזור, מאותו רגע, משבת בבוקר שהתעוררנו <coughs> עד יום ראשון, פשוט ישבנו בחדר, מחוברים לטלפון, ורק, אתה יודע, חדשות וזה, אני חושב, ירדנו איזה פעם אחת למטה לאכול, ללובי, זה מלון באמת, שיש בו מלא ישראלים, והתמונה הזאת של, של אני אומר לך, כמויות של אנשים ישראלים יושבים בלובי, מחוברים לטלפונים, מנסים להבין מה קורה. איך קורה והלחץ... מה זה מה קורה? אני חושב שזה נגע בכל אחד באופן אישי באיזשהו מקום גם. סביר מאמין. לכל אחד יש את הבן החייל, את הנכד החייל, את החבר שהיה במסיבה, זאת אומרת, היינו ב... המסיבה. בדיוק. המסיבה הייתה ב-24 שעות הראשונות. לא חשבתי שאני כל כך מחובר לכל כך הרבה אנשים, שפשוט מכירים, שאני הכרתי. חבר'ה, אני מזכיר לכם, אפילו יש לנו את לאור אסולין. ויותר מזה, יש גם חיבורים לכדורגל ולנו. הרי כרגע דיברת על המשחק של הפועל ירושלים נכון. בטדי. תקשיבו, יש לנו שני חטופים, גלי וזיו ברמן. אוהדי mm -hmm. מכבי שקנו כרטיסים למשחק okay. של הפועל ירושלים. Okay. אתם מבינים את זה? אז כאילו, אה, למשחק לא, לא התקיים, ולא, אבל כרגע לשום משחק הם לא יכולים להגיע. ואנחנו חייבים, לא, לא סתם, לא סתם כשבאתי לכאן ראיתם אותי עם החולצה של ברינגדון באק הום. אנחנו חייבים לזעוק את זה בכל מקום, בכל מצב, בכל סיטואציה, לא משנה מה, להחזיר את כל החטופים הביתה. ושוב, עוד פעם, בגלל שאנחנו כרגע בפודקאסט שהוא קשור למכבי תל אביב, אז כמובן שאנחנו מדברים על הנגיעה שלנו כאוהדים של מכבי תל אביב. אחינו, זה האוהדים שלנו. נכון. אז, אז כולנו מכירים את כולנו בצורה עקיפה, ישירה, או לא, זה מטורף. אתה יודע, דיברנו עם השחקנים, ש... שצילמנו שבאת על הרצות להם, דיברנו עם השחקנים קצת, אמרו, והוא... איזה הזוי זה. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו על 67 אוהדים ש... שנרצחו או נהרגו. נרצחו, נרצחו, נטבחו. בדיוק. על חטופים, שכשנסתכל אחורה ביציע הם לא יהיו שם. אתה יודע, זיו וגלי ברמן, ש... שנודע לנו, שהם חטופים, זה אנשים שאנשים בתוך המועדון מכירים, <מכיר> מכירים את המשפחה, מכירים <מכבי> אותם. מכבי זה בכלל משפחה אחת נכון. גדולה, זאת אומרת... שזה <מכב> אגב מדהים, זה עוד יותר במלחמה הזאת, במועדון, <מכב> שהמועדון, גילינו על עצמנו כמה, אתה יודע, מכבי זה לא מועדון אה, של, של אלפיים אוהדים שמגיעים למשחק, אוקיי? Ooh. זה המועדון הכי גדול בישראל, עם הקהל הכי גדול בישראל, שמפוזר בכל הארץ. זה אלפיים... פתאום כמה אנחנו מכירים? כמה אנחנו מכירים? אחד, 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 כמה אנחנו זה אלפיים מועדים לפעילות. קטנה. כן, כן. שהיא יותר גדולה, זה אפילו יותר גדול. בדיוק. זה באמת ככה. זה משוגע. יכול להיות שאני אקדים, ואולי... אני בטוח שבטח רצית לדבר על זה, ליאור, אבל אם כבר דיברנו על אוהדים, אני באמת חושב על היום שאחרי. כי אני לא יכול להכיל, בתור אוהד מכבי, לא יכול להכיל... את האלימות של אוהדים נגד אוהדים. ואני לא עכשיו רוצה להכליל אלה בסדר, אלה לא בסדר. בכלל, אלימות בספורט בין אוהדים. שאני לא מצליח להבין את זה. הרי אחים אנחנו, אנחנו מאותה שכונה, מאותה יחידה. זה לא הגיוני שאוהדי מכבי רבים עם אוהדי הפועל, אוהדי הפועל עם אוהדי ביתר. אני חושב שאין בעיה להקניט, אחד החברים הכי טובים שלי, הוא אוהד הפועל, שהוא רואה אותי מגיע עם המחזיק מפתחות של מכבי, אז הוא יורד עליי ואני יורד עליו, וכיף לי בשנים האחרונות לקטול אותו, <laughs> כי אנחנו קוראים אותם. אבל, פה אנחנו חייבים לעצור, חייבים, <חייבים לעצור. אתה, <חייבים <חייב> לעצור. אתה <חייב> רוצה שאני אהיה קצת יותר ישיר אפילו? כן. שמע, והנה אני אומר את זה, ואני אוהד שרוף של מכבי תל אביב. הקבוצה, הדם אד, הצהוב, כמו שלכל אחד ואחד מכם זה זורם כך, אצלי זה זורם לא פחות. כשאני מסתכל על הקומץ, קומץ, וזה קומץ, של אוהדים, שבאים ואומרים, למשל, ואני הולך להביא את שתי הדוגמאות, גם מצד הפועל וגם מצד מכבי. שבאים ואומרים, סלים טועמה מחבל. סלים, ודרך אגב אומרים סלים טועמה, אבל נזרום כי כולם מכירים סלים טועמה. אחרי זה סימן טוב, בבקשה. ואני רוצה להגיד לכם כזה דבר, סלים, מאז השביעי לאוקטובר, לא מפסיק לבקר חיילים, לא מפסיק לבקר פצועים, לא מפסיק להתנדב, ואני חושב שזו ההוכחה שכשאנחנו קוראים לו מחבל, אנחנו באמת פוגעים בשותפות בחברה הישראלית, ומנגד, נשרפו לנו שם אנשים, בטבח הזה. דברים שהזכירו את השואה. לשיר היום, שיר שתהיה שואה למכבי, זה הדבר הכי דוחה ומגעיל שיכול לקרות. ולכן, אם יש לי פנייה לאוהדי מכבי תל אביב המדהימים, ולאוהדי הפועל, זה הזמן שלנו. זה הזמן שלנו להעיף את השירים האלה מחוץ למגרשים שלנו. אני כל כך מקווה שנצליח ביחד לעשות את זה, זה יהיה מטורף. ואת הגזענות. דווקא, דווקא, דווקא מהמקום הקשה הזה אפשר לצמוח ואפשר לעשות משהו מדהים. אני לא אומר לא, אני לא אומר עכשיו שאני כאוהד לא הולך לקלל באמצע המגרש, זה חלק ממי שאנחנו ומה שאנחנו ו... זה לא, בוא, לא, אני לא אומר את זה. אבל יש שירים ספציפיים... ברור. שאנחנו יכולים סוף סוף... פשוט להגיד, לוותר עליהם. אגב, <laughs> אני חשבתי על זה, בדווקא בימים הראשונים, <coughs> שהצוות של אנחנו צוות מדיה של מכבי, שחשבנו גם איך אנחנו... אתם יודעים איך מביאים את עצמנו? כי... אנחנו <laughs> מדברים עכשיו על אסקיפיזם, אבל בטח בשבוע הראשון, אתה... אין כדורגל. כל מה שאנחנו בעצם הוצאנו החוצה היה את כל הפעילות המבורכת, תכף נדבר על זה, גם של השחקנים ובכלל, איך העם הזה מתגייס והופך להיות סוג של אגרוף לתוך החברה שלו. אבל חשבנו על איזה שיר, ואז אמרתי, כאילו, יש את השיר הזה מרגע של עצבות, נצא גדולים וחזקים. והיה לי קשה לומר אותו. כי כאילו, עצב היה כל כך, הוא עד עכשיו היה בטח בימים שהוא כל כך גדול, שהדעתה שהמספרים שאתה מקבל, הם אפילו לא המספרים האמיתיים, שהם הולכים להיות יותר גדולים, והמראות שאתה חושב שאתה, שאתה, שאתה מכיר, הם לא, הם הרבה יותר חמורים, הרבה יותר קשים מזה. היה לי קשה להגיד את המשפט הזה מרגע של עצבות נצא גדולים, כי אני אמרתי, איך, איך אנחנו יוצאים גדולים? ואני חושב שמה שאתם אומרים פה, עם הזמן, ככל שאנחנו, אתם יודעים, אנחנו אין סתגלנים יותר מאיתנו, אנחנו מסתגלים ל ל ל לכל סיטואציה, ודי מהר, ותכף נדבר על זה גם בעולמות של, של, של קומדיה, של סטיריקה, של, של סטנדאפ, לקח לא הרבה זמן כדי להבין שבאמת, כאילו, אם יש... אומת הסטארט-אפ ניישן, אנחנו הנה, הנה, הנה הסטארט-אפ החדש שלנו, לקחת את הרגע הזה שאנחנו ננצח אותו ביחד, ולהפוך אותו לרגע מכונן עבור החברה גם על איך שהיא מסתכלת על עצמה, ואיך שהיא מסתכלת על מי שהיא סביבה, ואיך שהיא מתייחסת. ואני חושב שזה יהיה מבורך, אוקיי? ואולי אפילו אנשים שאיבדו את חייהם, לא רוצה לדבר בשמם, אבל... היו באים ואומרים, אם זה חלק מהמורשת שאנחנו משאירים פה, שתשנו את ההתייחסות שלכם אחד לשני, שתורידו את האלימות ואת הגזענות, בטח במקומות של מקרשי כדורגל, כדורסל, וואטאבר, זה יהיה מבורך. אם לא עשינו את זה, תראה, אנחנו ננצח את המלחמה הזו, לא ננצח. ברגע שיש לנו שם חטופים ועברנו את מה שעברנו, ניצחון לא יהיה פה. אם נעבור ונחסל את החמאס, ונחזור למציאות אחרת, בלי איום של החמאס, ועדיין השינוי לא יהיה בתוכנו, כי אנחנו יודעים את הסיבות המ זאת <תות> אומרת, אם נמשיך פה בשנאת חינם, אז החללים <מקום> וכל מה שקרה פה זה באמת באמת לחינם. אני, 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 אני בטבעי בן אדם אופטימי. גם, גם, גם אל מול מאורעות השביעי לאוקטובר, כמובן, ש... כמובן שככל שאנחנו מתרחקים מהתאריך הת... הזה, האופטימיות, וכמובן שאנחנו רואים את צה"ל ו... ו... ואת המדינה ואת האזרחים, בעיקר האזרחים גם ב... תקשיבו, מה שאנחנו רואים, היוזמות האזרחיות, עוד זה עוד משהו פסיכי. אני משהו אומר לכם, זה הראה את הטוב בחברה הישראלית, ומה שמדהים, זה לא סגור רק בתוך החברה הערבית, רק בתוך החברה היהודית. אנחנו רואים את השיתופים, אנחנו רואים את הסיפורים המטורפים של איך יהודים וערבים ביחד. עושים מיזמים מטורפים מזרחיים, אני אומר לכם, אני מתמלא גאווה, ואני מסכים איתך. אבל ליאור אומר על, ש... על היום של אחרי. ליאור אומר שאם ביום של אחרי זה לא יקרה, אני חיזקתי את מה שהוא אומר. אני, אני מפחד מזה. אז, אז אני רוצה להגיד לך, מזה. אז, צריך אז, לעבוד אז, על אז, זה. לא, אז בגלל זה אמרתי, אני אופטימי מטבעי. תראה. אני רואה מה קורה בשטח, אני באמת לא עוזב את השטח. כל יום אני נפגש עם פצועים, עם אה, אה, תושבי הדרום, משפחות של חטופים, אזרחים, חיילים שעומדים אוטוטו להיכנס לעזה, אני באמת אומר לכם, ואני פוגש אותם מכל הפסיפס של החברה הישראלית. יש שתי קבוצות קיצוניות, שתמיד ירצו להראות שהם כאילו הרוב בזה שהם ידברו יותר בקול רם ויפחידו ויאיימו ויסיתו וייצרו את הפילוג הזה. הבעיה שלנו היא לא המספרית. המספר, הקול השפוי בחברה הישראלית הרבה יותר גדול, גדול. אבל <laughs> אנחנו צריכים לדעת <laughs> לאחד אותו, ואנחנו צריכים לדעת לגרום לו לדבר בקול יותר, יותר רם. אם נצליח לעשות את זה, אני מבטיח לך שהדאגה הזאת, הסר דאגה מלבך, אבל זה העניין. שכשאתה תדבר בקול רם, ואתה ואתה ואני, לא יעצרו אותנו. וזה אחד הדברים שאני חווה על עצמי מאותו מיעוט קיצוני משני הצדדים. אני חוטף. ואם הייתי מפחד מהם, אז הייתי נשבר וזהו, נגמר. אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה, ואני מאוד מקווה שאחרים יגידו חלאס, די, די, הגיע הזמן שבאמת הקול השפוי ידבר בקול רם. לגמרי. אתה דיברת קודם על זה שהיית בקפריסין, וביום ראשון אחריו רק חיכית כבר לחזור להיות עם הילדים. דיברנו גם על מה שעושים פה, איך יוצאים? תראו, אני חושב שהקומיקאים, או הסטנדאפיסטים, אפשר לדבר מקצועית, הכי נפגעו מכל הסיפור הזה. כי אתם ברגע אחד, חיברו את השאלטר. Mm -hmm. אבל, אבל הוא נדלק מהר מאוד. אוקיי, okay. אז על זה אני, אני רוצה לדבר איתכם. על איך זה נדלק, איך אתם אוספים את עצמכם, אוקיי? Okay. לא so הייתה לא... לנו ברירה. ליאור, לא הייתה לנו ברירה. כי ממש ימים ספורים אחרי האסון, קראו לנו, קראו לנו לבוא ולהעלות את המורל, בעיקר לחיילים. ואני אומר לך, אני, אני ועוד הרבה חברים שלי, אני בטוח שגם אליהו, הרגשנו חסרי אונים, כי איך אתה עכשיו עולה ומצחיק? זאת אומרת, זה, זה מטורף. וההופעה הראשונה הייתה הופעה לחבר'ה מפיקוד העורף, שספגו באמת מראות קשים, ו... אני עד דקה לפני ההופעה לא ידעתי איך אני פותח, יוסף, לא ידעתי מה אני אומר, ערב טוב, לא ידעתי, לא ידעתי איך אני עולה ומצחיק. ופשוט אמרתי, אמירם, תעלה ומה שקורה קורה, ועליתי. ופשוט... מה היה המשפט הראשון שאמרת? <אם>, אני אפילו לא זוכר, אני הייתי חצי כזה, לא בכדור, אבל איכשהו, אני חושב שהקהל ישר צעק לי. הוא ישר צעק, גלה את הארס, גלה את הארס. עכשיו, יוסף, ההופעה שלי בנויה מזה שאני כאילו שעה וחצי ורק בסוף אני עושה כאילו איזה קטע של גלה את הארס. אז החלטתי לעשות גלה את הלוחם, אוקיי? גדול. והתחלתי לאלתר איתם, ומאלתורים, זה הפך לקטעים, ומישהו אמר אני כזה ואני כזה, ואתה רואה שהם רוצים לצחוק, אתה רואה שזה מעלה את המורל. אני אחרי זה הלכתי והתרסקתי ובכיתי במיטה. אבל בזמן הזה שאני הייתי איתם, והם צחקו, הרגשתי שכאילו זו התרומה שלי. ניסיתי להתגייס, לקחתי את הסרבלטי סש שלי, סרבלטי סניחה, גידלתי <laughs> שפה, יוסף שלחתי את זה לקצינת <laughs> כי... כי היא אמרה לי, לא, אתה לא מתאים, היא <laughs> לא רשמה <laughs> <להשמע> לי פיפי. כאילו, אמרתי לה, אבל למה אני יכול להיכנס? אז אמרתי, וואלה, המילואים שלי, השירות שלי זה להעלות המורל. <laughs> זה התפקיד שלי. <laughs> ומאז, מאותה <האופה>, הופעה, <laughs> שלא האמנתי שאני אופיע, <laughs> לא האמנתי, ליאור, לא האמנתי לא שאני אצליח לעלות <laughs> לבמה, מאז <להמאתי, laughs> <להמאתי laughs> <יום, בלי laughs> חיתנתי מילואימניקים, ושימחתי חבר'ה בבית לוינשטיין בשיקום, והבנתי שהצחוק זה התרופה הכי הכי טובה, הכי טובה להכל. ומה הסיפור שלך? אני מסכים עם מה שהוא אמיר אומר, זה קודם כל זה די חזק מאיתנו. כאילו, אני באמת, כמו שאמיר אומר, אני בימים הראשונים, בשעות הראשונות, הייתה לי מחשבה שזהו, הסטנדאפ בוטל, לא יהיה יותר מקצוע כזה, לא יהיה יותר הופעות, אנשים... כאילו זה היה נראה לי כל כך רחוק מה, ממה שקורה, אתה יודע, היינו, אני הייתי בטראומה בימים הראשונים, ממש כאילו חשבת, אני זוכר שאמרתי לאשתי, טוב, לא יהיו הופעות יותר שסיימות. יש מצלמה, אני, כן? אני כאילו במכב, נמצא מה במכבי. נמצא משהו אחר, אולי שליחויות, דברים כאלה. סטנדאפ, אנשים לא, יוכ, לא, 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 היית, לא חשבתי שזה יהיה, אנשים בכלל יהיו מוכנים לצחוק, וכמו שאמירם אומר, עוברים קצת ימים, אתם מתחילים לקבל הודעות, תבואו לפה, תבואו, לפה, תבואו לשם. ו וזה בדיוק ככה, אני הגעתי, אני הופעתי באיזשהו בסיס בדרום, הופעה ראשונה, שכמו ש... באמת, זה, זה די דומה, כי ההרגשה היא, אתה אומר, מה, אני מה זה קשור עכשיו? אנשים פה עזבו את הבית שלהם, יצאו למילואים, אנשים, משפחות שלמות נמחקו, עכשיו אני אבוא ואגיד להם שאשתי חופרת לי? כאילו, זה היה נראה לי כזה, מה, איפה זה ואיפה מה שקורה, אבל... זה באמת הופעות שאין בהן חוקים, אתה. זה לא כמו הופעה רגילה שאתה רגיל להופיע והקהל... היינו מתפנקים, כן, רוצים תנאים, ישיבה ש... פרונטלית בשורות, <laughs> במה, גברת <laughs> <הכברה>, תאורה, <laughs> אין, אתה מופיע איפה שרק אפשר, זאת אומרת, איפה שיש חיילים, הם מתאספים ואתה מופיע. <laughs> כן, <laughs> אני יכול <laughs> להגיד לך שהייתה לי הופעה שבאיזה בסיס בדרום, ואני מתחיל את ההופעה, שלוש, ארבע דקות, קודם כל חמש דקות ראשונות, איזה ארבע אזעקות. כאילו כזה, ובאמת מתחיל להופיע, ושומע פיצוצים. אני שומע ממש פיצוצים מאחורי, ואני, בחרדות. אני לא מבין מה קורה, אבל אני רואה שהחבר'ה יושבים מולי, והם מסתכלים, הכל טוב, לא מזיז להם. ואז אני כאילו רואה איזה בחור כזה שיושב קרוב אליי כזה, אני אומר לו, מה, כאילו, זה בסדר כל מה שלו? אל תדאג, זה שלנו, כאילו, הוא מומחה כבר, הוא מזהה את הפיצוצים לפי הזה. זה שלנו, ואז עוד פיצוץ ועוד פיצוץ, ואני כאילו אומר לעצמי, בואנה, מה קורה? משהו לא רגיל פה. אז הוא מסתכל עלי, הוא כאילו נותן לי את המשפט הכי לא מרגיע שיש. הוא אומר לי, אל תדאג, סמוך עליי. אם אתה רואה אותי רץ, רוץ אחריי. אולי כאילו... הוא מדלקת מדלק את בברן. כאילו, אבל זה באמת, זה מצד אחד מאוד ממלא אותך, כאילו, חוזר הביתה, אתה מרגיש... כאילו, מדהים, כי אתה רואה את האנשים מקרוב. אני אגיד לך מה, אני אסדר לך את זה, אתה מבין שבסופו של דבר, היותך סטנדאפיסט זה דרך חיים. זאת אומרת, אתה לא כבר לא מסתכל על זה, הפרנסה, הנה, זאת אומרת, אני עכשיו מרגיש שהקיום שלי הוא מוצדק, זאת אומרת, אני ממשיך להיות מי שאני. אני סטנדאפיסט. אתה יודע משהו? אני אגיד לכם אפילו יותר מזה. שאלו אותי על זה, אמרו לי, מה דעתך על כל הקטע הזה שה... הנה, שבועיים, שלוש אחרי, ואנחנו מתחילים לצחוק, ואנחנו מתחילים קצת... אמרתי, יש הבדל בין הרפיון שאני מדבר, כי דיברתי על רפיון בחברה הישראלית. אני הקשבתי לזה ואני מסכים איתך. אז אני רוצה להגיד שיש רפיון בתוך החברה, דיברתי על זה שיש רפיון, אני מודאג מזה. וכששאלו אותי למה אני מתכוון הרפיון, אמרתי, חבר'ה, כי למשל, אתן לכם דוגמה, פעם הפגנה אנטי-ישראלית, בשבוע הראשון ובשבוע השני, אף אחד לא היה מדבר על זה. אבל עכשיו פתאום מאשרים דברים כאלה, זה ר כשזה מגיע לעניין של ה... לחזור קצת לנורמה. הרי למה אמרתי שאני הכי בעד? אתם יודעים למה? כי זו המכה המורלית הנצחית לחמאס. ב -ב -ב -ב. למה? כי כשרואים שעם ישראל יוצא מהכאב והצער, ולא שוכח אותו לרגע אחד, וגם לא שוכח את המטרה. והמטרה שלנו זה להשמיד את חמאס, זה להחזיר את החטופים שלנו הביתה, ולדאוג שאף אחד לא יתעסק איתנו יותר בחיים. אבל במקביל... אנחנו חייבים גם להראות להם את החוסן הלאומי שלנו, בדיוק, hey, ואת החוסן של החברה הישראלית. ולכן, לא רק שאמרתי שאני בעד, אמרתי, גם אני צריך מדי פעם לחייך כדי להמשיך בעבודה שלי וכדי להמשיך להסברה הישראלית אז אני אומר לכם, אני מצדיע לכם, יש לכם עבודה מטורפת ותמשיכו איתה. לא... אגב, זה חלק לא... מהסברה. כן, זה חלק מהסברה, בדיוק, משמעית. ואף אחד גם לא אומר, אני לא, אמרת רפיון, אנחנו לא הולכים ועושים מין איזה מסיבה, אנחנו לא באיזה סוג של מסיבה. נכון, מתאימים את זה. אנחנו בסחר אני אפילו, רק אגיד את השם שלו, קוראים לו ליאור, והוא, גייסו אותו, גייסו אותו, והוא אוהד מכבי מטורף. והוא אמר, עכשיו, אני יושב איתו לפעמים ביציע, כיסא ליד כיסא, והתחברנו מאוד. והוא הביא אותי, גייס אותי, הוא גייסו אותו, גייס אותי, אמירה, אתה מגיע להופיע. אמרתי לו, אבל לא, אתה ממש בדרום, אתה ממש באזור הסכנה, אני לא מגמרי פה, אנחנו לוחמים, אנחנו נשמור עליך, אל תדאג פה כולם יחידה מופעת. אמרתי לו, ליאור, אני אוהב אותך, אוהב את אני, זה אסור, אשתי לא אליהו, הוא אומר לי, ההופעה מתחילה בשעה שמונה. אני יודע, בשמונה חמאס, באמת, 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 חלאות אדם, אבל מלדייק זה בסדר. זאת אומרת, אני יודע, שאיכשהו, גם אומר לי, אני בחמישה לשמונה, יעלה, יזמין אותך לבמה, עכשיו אני על הבמה יהיה חשוף. שאלתי לו, לא, לא, אני צריך חימום קולי, תעלה בשמונה וחמישה. קרא לי, עלה בשמונה וחמישה, קרא לי בשמונה ועשרה, איך שאני עולה בשנייה, אזעקה. תקשיב, אני עומד על הבמה, כולם רצו, הם גם ידעו לאן הם ואני הופעתי, לא חזרתי לממה ולא לאולף. מדהים. לא לקחתי סיכון. אתה ראית גם בארץ נהדרת, שהקטע שמסור על ה-BBC. וואי. זה הסברה. זה הסברה. עשו שני קטעים, היה קטע על הבי-בי-סי, והיה את הקטע על ה... לא, עם התינוק בלשכה. גם הקהילה הלכתה. תקשיבו, זה שלושה קטעים, שאני יכול להגיד לכם, שברו את הרשת העולמית, לא ישראל, העולמית. הסברה. מטורפת, מטורפת. בכלל הארץ נהדרת, זה צעד גאוני שהם עלו וככה... גם הם התאימו את עצמם. לגמרי. גם הם התאימו את עצמם. אסקיפיזם, כבר אמרנו. מכבי, זה אני יכול להגיד לכם, מצאת שבת של השבעה באוקטובר, שינתה את הפנים שלה, אני מניח, אתם כועדים, אנחנו עוקבים. עוקבים ורואים את זה. שינתה את הפנים שלה מקבוצת כדורגל, עדיין נשארה קבוצת כדורגל, אבל כל השחקנים, בלי יוצא מן הכלל, צריך להוריד בפניהם את הכובע. קרן מכבי עם מאות אוהדים ועמותת אחים לסמל בשיתוף הפעולה יצאו כמו משימה כל יום לשלושה ארבעה מוקדים לבקר אה, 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 משפחות שמו. אני... הקמת חמ"ל מטורף. כן, חמ"ל שאני yeah. חלק ממנו, אני, אני לא מספיק לעקוב שם כבר אחרי מה שקורה, אבל חמ"ל משוגע עם כל מה שצריך לעשות. ואולי הכי קשה. ואני חושב שערן דיבר על זה לא מעט, זה ללכת למשפחות. ללכת למשפחות שאיבדו את, את, את הילדים שלהם, את האבות, את האימהות. וברגע אחד, שפתאום הם רואים את השחקן. כאילו הכל, פתאום יש להם חיוך. ערן אמר את זה, אני לא, אני בא כאילו לחזק. עזוב את היוצא מחוזק, אני בא לחזק. פתאום אני אומר, וואלה, הרגע, איך זה, אני, מה, אני, מי אני בכלל שאני מעלה חיוך אצלכם? מי אני? עושים עבודה מדהימה, אני באמת, אני עוקב גם אחרים באופן אישי, וגם אחרי הא... האינסטגרם של מכבי, ההסברה והתמיכה והאהבה ולהרגיש ביחד, זה... אני, ב... ב... אני גם הפכתי להיות בעמוד, גם סוג של הסברה, כי ראיתי איך מכבי מנגישה, וכל אחד פתאום לוקח את העמוד שלו ומנגיש, והחלטתי שזה זה, גם... על זה אמרת, ש... זה, זה דיברתי הם... ממש ממש במשפט הראשון, לא, לא תפקידים ולא תארים ולא שום דבר, פשוט כל אחד הפך להיות מגויס להסברה הישראלית, בהיעדר הסברה הישראלית, של מי שצריך באמת לעשות אותה. וזה, גאווה גדולה, ואם יורשה לי, אנחנו כל הזמן אומרים המשפחה הצהובה, המשפחה הצהובה, המשפחה הצהובה. תקשיבו, אנחנו משפחה. ברור. כן. אנחנו משפחה, אתה כאילו ברגע אני... אתה ברגע הכי קשה אני, שלך, אני... פתאום אתה רואה את ערן זהב ואתה אומר, אוקיי, הבן אדם שאני אוהב, שהוא חלק מהחיים שלי, שהוא המשפחה שלי, בא אליי, זה מדהים. מטורף. אני, אני גאה להיות חלק מהמשפחה הזו, באמת. גאווה מאוד גדולה שאני לא אשכח את זה. יש לי גאווה כשאני מדבר על זה, יש לי, אני מרגיש התרגשות, ולדעתי כל אחד ואחד מאיתנו כאן זה... ואנחנו רק בתחילת הדרך, אנחנו צריכים להחזיר את החטופים, וגם הנצחות ודברים בטח שמכבי יעשו במשחק גם אתה רואה שגם במשחקים, במסעדות העיתונאים, כל שחקן ושחקן נרתם, נרתם, גם בנבחרת ישראל. כן. ראיתם את המשחק נגד זויה, שהיה בפולין? כן. את האקט של, ה... של שריקת הפתיחה, שהשחקנים עמדו בשבע שניות? זה שבע שניות, הם עמדו שבע שניות. א', זה מרגש ברמות אחרות, <coughs> אבל עצם העובדה שאני הסתכלתי על זה, אפילו שהצד השני, האוקראינים, אתם יודעים, הם יכולים לעשות מזה רעש וסימפוזיון, הם יכולים גם לקחת את הכדור ולבואות לשער, כן. אגב, וזה חוקי, וזה גול, אוקיי? הם עמדו איתם. לא יותר מדי תכנונים מראש. פשוט נעמדו איתם, הם הבינו מה קורה ונעמדו איתם. זאת אומרת שגם, אני חושב, שלקבוצות כדורגל, אנחנו מדברים כרגע על מכבי, יש המון המון כוח, לא רק בהסברתי, אלא גם בלרגש, גם לחבר. ליאור, המשחק הזה היה חמצן עבורי. זה mm -hmm. היה חמצן. כמה אתם מתגעגעים? אני לא יכול כבר לשאת את זה. <laughs> וואו. אני, אני מתבאס שכאילו, גם כשזה... יחזור, אז יחזור כאילו ריק האיצטדיון, והכל ייראה כאילו זה... ייקח לנו זמן. זה ממש, זמן. כן, זה ממש... זמן, אבל, אבל זה הגעגועי. משהו ריק, מרגיש שחסר משהו. איך כשאתה עולה ככה לבלומפילד, נכנס, רואה את ה... מה שנקרא, פתאום הדשא הירוק נפתח לך. כן. עכשיו אני, אני יצא למעלה, למעלה, למעלה בשער שבע, ועוד, <laughs> <laughs> ועוד אני בלי רגליים, כן? <laughs> ועולה, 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 אבל אז כאילו כל בלומפילד נפתח לך. ואתה רואה את השאגות, ואת ה...

אני מהדשא מרגיש את זה, אני מהגובה שלה אתה אומר, מלמעלה גבוה, אז לי יש את ה... אני ממש עומד על הדשא. אה, את כמבנת. כן, ממש. אני מפחד מהמשחק הראשון שלי. למה, אני אוהב להתחיל את המשחק, לראות אותו ככה, כמוך, כזה בגבוה, ולאט לאט אני אוהב כאילו... פתאום מוציאים אותך לספסל. כן, אז זה הפחד שלי שאני אגזים, ופתאום אתה רואה אותי יושב בספסל, כאלה, שיכניסו אותי. אז אני יכול להגיד לך שמהדשא, קורה לי המון שאני עומד ממש מאחורי השע לבין שער 11, כאילו, ואני יכול להגיד לך את זה ככה, כשיש גול, שמי, שרן מפקיע דור, אתה רואה את ה... יוצא לי לעמוד באמצע, בין הקהל לבין השחקנים, ואתה מרגיש, זה מין אנרגיה כזאת שאי אפשר להסביר אותה, ההתפרצות של השמחה מצד אחד, והשחקנים זה משהו ש... אתה יודע, אומרים זר לא יבין זאת, אבל זה באמת ככה, זה כאילו בין, חוויה ש... ש, ש שזה, אני חושב שזה יהיה לי מאוד מוזר. כש... וכשנחזור, אז לעמוד שם ולראות גול, ואין את ה... את, את כל היציע מאחור, כן? שצועקים... להזיז <אז> <ו> את <אז> המצלמה! כן, כן, אבל אתה יודע, עדיין, זה, זה, זה הכדורגל, וזה מאוד מיוחד, ואני, אתה יודע, אתה יודע ככה, כמה אני, מה אני שומע משער 11, אבל עדיין... איזה מדהים, זה משהו שאי אפשר לתאר. תגיד, אתה יודע כמה אני מתגעגע לשי סידי עם השאגות שלו ועם השגעונות שלו? עכשיו צריך לאתחן ככה, הוא צריך לאתחן את השפה כאילו. צריך לאתחן. הוא צריך לדבר על השפה. דיברנו על אסקפיזם, דיברנו על קונספציה. פתאום אלה מילים שנכנסו. נטמעו. אף אחד לא ידע, הבן שלי, ילד בן שש, אומר אבא יש קונספציה. בוא נכניס גם למכבי כמה דברים, כאילו ערן זהבי במקום פיו-פיו, אחת, שתיים, שלוש, שגר. אפשר אם הפיו-פיו זה ברישיון או שהוא מסתובב פה ככה בלי ה... למה שתיים, שלוש, שגר זה ברישיון. לא, עכשיו עם כל האקדח לכל אחד, אז אולי הוא... כן, צריך לזהר. אתם צריכים לשנות טרמילולוגיה, אוקיי? איך אומרים את זה, באמת, מה, אני מנסה לחשוב על איזה שפה תהיה להם עכשיו. אתה ברעיון שהיה איתו אחרי המשחק, לפני המשחק נגד זוהר, הוא אמר, אנחנו משתמשים בכדורגל בשפה שהיא כל כך מלחמתית. ברור. אוקיי? Okay? נכון. הוא אומר, ו... אנחנו לא רוצה, אני, אני מפסיק, אבל... אז צריכים לשנות את הז'רגור, לא, אני, חושב, אני לה... חושב שזה... בספונטני זה יצא, אנשים יהיו שלהם בהתחלה לשנה. השנה. אני, סליחה שאני אומר את זה, אבל כאילו, אליהו, אתה יודע, בשפה שלנו זה גם שפת מלחמה. כן. אליהו, איך היה לך אתמול בהופעה? אם הייתה להופעה הופעה טובה, אגיד לך, הפצצתי. כן, כן. איך התרסקתי. אני לא רוצה עוד להשתמש במילים, כי אני לא רוצה באמת להעלות את זה, אבל הכדורגלנים באמת צריכים לחשוב לפני שהם... אתה יודע מה? בוא נתחשב דוגמה טריה, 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 מהבוקר. אופיר חיים, שלח לי הודעה, אומר לי, מה אתה אומר, תעשה איזשהו... כי פגשתי, לפני שבועיים פגשתי את הנבחרת הצעירה. כן. ובאמת, חבר'ה מדהימים. אז הוא שלח לי הודעה, אומר לי, מה תעשה, אולי תעשה איזשהו סרטון כזה מוטיבציה. התחלתי לכתוב כזה רק בשביל שיהיה לי ראשי פרקים כזה של מה אני רוצה להגיד להם, ואני כזה, רעל בעיניים, פרקו, וזה... אני אומר לעצמי, מלחמה. אני איזה רגע, אבל... זה, זה, זה מילים שאנחנו משתמשים בהם, וזה אחלה, אבל לפני השביעי לאוקטובר. <laughs> כן, <laughs> <laughs> איך <laughs> משנים <laughs> את הטורמונולוגיה? זהו, <laughs> ופתאום, ופתאום אני כזה מוריד עצמי, רגע, אבל לא רוצה להגיד להם רעל, כאילו זה, לא, בוא נמצא איזה משהו. אז נשאיתי כזה אש בעיניים במקום רעל בעיניים, קצת לשנות <laughs> זה, גם אפילו, אפילו זה עדיין, אבל, אבל בכל זאת אי אפשר למחוק את הכל, כן? אז היה לי קצת קשה, אבל איכשהו הצלחתי בסוף למצוא את המילים שלי מהלב, אבל היה לי קשה למצוא את זה. מעניין אם הכדורגלנים יצליחו, ליאור, מה אתה אומר אצלנו? אני אומר, אני אומר, אני רואה את המאמן. טוב, לרובי זה יהיה קצת קשה אולי, כן? אני רואה את המאמן, הישראלי שעומד שם ואומר להם, חבר'ה, הגנה, כיפת ברזל עכשיו, כיפת ברזל, אתם שניים על אחד, שניים על אחד. ככה, באמת, אני מנסה להבין איך מדברים איתם, בלי שתגיד תן טיל, ופתאום מסתכל ועושה לו... צריך עכשיו לתקוף שפת הכדור. הוא ירת. אגב, אתם מבינים שזה חלק מהפוסט-טראומה שכולנו חווים. ברור. Mm -hmm. כולנו. כל המדינה צריכה טיפול פסיכולוגי אחרי הדבר הזה. אין, אתה... זה מטורף שזה אפילו לא... לא... לא אפילו בדיחה. זה באמת ככה. לא, לא, לא זה, זה גם ככה. אז הכדורג לבוא, לבוא, או לפתוח אגב, את, זה את זה ולראות נכון. נכון. לראות זה טיפול פסיכולוגי. נכון. אתה מתנתק. במדק אני אומר, גם אני התחלתי לראות משחקים שלא הייתי רואה. ועכשיו שיש לי את הזמן הזה, אז אני לפעמים צופה במשחקים שאין לי ק לא לחפור בעצמי ולא להיכנס לחרדה ולא, אתה יודע, אני רואה כדורגל שלא קשור אליי בכלל. כן. זה ליגה טורקית או משהו? אני מזפספ, אני רואה משחקים, אחי, נכנסתי לראות משחקים של שמשון תל אביב. אבל לא טורקים, לא טורקים כועסים, אנחנו כועסים עליהם עכשיו. יש עכשיו את הערוץ שבעבר, אז אני רואה את שמשון תל אביב, זו קבוצה שאתה משחקת הצגה כפולה עם מכבי תל אביב. אתם יודעים את זה? מישהו יד מכבי בארבע? ברור, אני, שנות ה-80. כן. בסוף שנות ה-80, רמת הכי אחי משעה שלוש עד שנת תשע. בדיוק, הנה, 40 אתה אלף איש שם, אין דבר, לא יודע איך זה לא, אני יודע שהיו את ההצגות הכפולות של גביע, חצי גמר גם. לא, אני לא יכולת לבוא... זה שנות 80 אני רק נולדתי ב-85. לא, יכולת לבוא ליצור רמת נכון? בשלוש... היית רואה ככה, היית רואה את בני יהודה, היית רואה את שמשון תל א� אני בא בבית חצי עיראקי, חצי פרסי. אנחנו בשעה 12 וחצי התדבית, שזה אוכל כבד. מושיב אותך ב... כבד. בשעה שתיים אתה מגיע לרמת גן עם אבא, עד שעה תשע. עכשיו אני ילד, אני בן שמונה, תשע, אתה יודע, הבן שלי עכשיו, אני אקח אותו למשחק. חצי שעה ארבעים דקות, אוהד מכבי, כן? זהבי, פיו פיו, הכל. חצי שעה ארבעים דקות. אתה יודע, אם לא קורה משהו מיוחד במשחק, הוא כבר מתחיל לאבד את זה לאט yeah, yeah, גם yeah. לא, לא היה קיוסקים, yeah. כאילו, <laughs> לא היה <laughs> כלום, לא היה שום דבר, היה <laughs> רק טעו, שעד שהוא מגיע אליך, 40 אלף איש, עד שהוא מגיע אליך, שהוא מגיע אליך <laughs> <laughs> עם איזשהו, משהו לקנות. אם אנחנו בנוסטלגיה, אתם יודעים, זה, זה מצחיק, כי, כי היום כל משחק משודר. וכל משחק לחוד, בשעה, אתם יודעים, פעם, אני, אני התחלתי לראות את מכבי ב-95-96, זה בין 11, פעם ראשונה ראיתי משחק של חיפה נגד מכבי תל אביב. בקריית אליעזר, בסוף הפכתי להיות אוהד של מכבי תל אביב, כי התחברתי לקבוצה הישר. איך, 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 איך. אני אגיד לך, היית חיפאי? לא, תקשיב, אני נולדתי בחיפה, ואני גר בנצרת. אבא שלי רואה שאני פריק כדורגל, אז אמר לי, בוא, אני אקח אותך לחיפה, מכבי תל אביב, בקריית אליעזר. לא התחברתי, לא התחברתי למכבי חיפה, פשוט, באמת, למרות שהם הובילו במחצית 1-0. אבל קרינגר, דריקס ונימני עשו 3-1 ועוד מה שהכי אני זכור לי כל פעם שאני מזכיר את המשחק הזה זה איך מכבי יצאו למחצית השנייה 5-6 דקות לפני שהסתיימה ההפסקה. אה, אני זוכר את הסיפור הזה, 3-1 ב-95-96 בדאבל. אז יוסי עשינו לך פה הפתעה ולא תאמין. דריקס, דינגר. אתה יודע למה זה לא יפתיע אותי? כשנפצעתי... באתי, ביקשתי, אמרו לי, משאלה, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה לפגוש את אבי נימלי. ובשיקום, ועוד בתוכנית טלוויזיה עם צביקה הדר, הביאו לי את אבי נימלי עם כדור חתום ומנוי. גדול. אתה מבין? אבל כל זה התחלתי לספר לכם. אתם צריכים להעלות את זה, אתם צריכים להעלות את זה כאילו שיעמידו לנו... הוא לא מפסיד את זה. לא, לא, זה אמיתי. אתה שולח, הנה, עפי כבר זה, בערוץ אחד, תקשיב, בערוץ אחד זה היה, אגב, עד היום יש לי את הכדור. ידוע, אתה חייב לצ העליתי והליתי וטייקתי את אבי נימני. בבקשה, בואו נדבר. אבל תקשיב, תקשיב, רק הנוסטלגיה של לדבר על שירים ושערים. אתם זוכרים? נכון, אה, חגיגה. יו, איזה יא, אללה. זה היה בשבילי, כי אין לך אינטרנט, היית צריך לעשות להתקשר עם הקול הזה. כן, רק בלילה היה זול. וגם זה היה עולה הרבה כסף. נכון. זה היה עולה הרבה כסף. אז לא היינו משתמשים באינטרנט, רק שירים ושערים, וביום ראשון בבוקר, אתם יודעים מה הייתי עושה? הייתי רץ באמת. זוכר בנצרת יש לנו ירידות כאלה, הייתי צריך להגיד כמה וכמה ירידות מאוד חדות כדי להגיע למכולת, איפה שמוכרים ידיעות אחרונות ומעריב, הייתי קונה את שניהם, גדול. רק בשביל ללכת לראות מוס, מוספי הספורט. שירים ושערים, אתה יודע, הייתי מחכה, <laughs> לחדשות, <laughs> הייתה את החדשות, כל שעה גולה חדשות, כן, <laughs> אז אנחנו מכבד כל רנטר, שקר אותם חדשות, שקרו אותם חדשות, שקרו אם אין טעות של השער, אם אין טעות של השער אתה מבואס, את אתה אומר לאחרונה, יש לנו איתות מרמת גן אז המשחקים היה משחקים מאוחר, אז בשעה תשע יש בשירים ושערים ברשת ב', זה היה את השבוע טוב. עכשיו זה עשר דקות, שהוא עושה שבוע טוב, אתה אומר עשר דקות מהמשחק, תתחיל, תן לראות מה קורה שם. ותראה את ההבדל, יו"ר, עם הדור של היום. אני יושב, רואה את המשחק נבחרת, איתמר מקבל לפני שעות בכלל, היה גול. אחד-אחד. אז אני, אין לי... לא, אני, יש לי ב... יס. ובשכנים יש להם הוט, עכשיו יש לך את כל... באיזשהו שוק סגרתי את החלון, כי שמעתי מישהו צועק, ואצלי עדיין 1-0 שפיים. תקשיב, אני ראיתי את גמר המונדיאל... זה נורא, כן, יש לי אס סטיווי או משהו. ראיתי את גמר המונדיאל דקותיים לפני השכנים, לא היה נעים לי, כאילו, ידעתי מה הולך להיות. זה התבאס נורא, זה יצר, אתה יודע... עכשיו פיקוד העורף עשה עדכון לאפליקציה שלו, אז אשתי אומרת, מה זה, זה בדקה, הרי חורשה דקה אני מקבלת את הטראה. אמרתי לה, כמו סלק אני מרגיש שהוא סיפר את הסיפור של הבן שלי, כי גם הבן שלי התחיל כאילו ממכבי חיפה. הבן שלי כאילו ראה שאני בטירוף לכדורגל, אני משחק גם בליגת האומנים, ואז הוא החליט שהוא היה את הקבוצה הירוקה, כי הוא היה צבע ירוק. ואז euh, אני רוצה שהוא יעד מכבי, אני לא עכשיו מתכוון לנסוע לחיפה, אנחנו פה. ואז היה משחק מכבי נגד uh, מכבי חיפה, ואני מדגיש, מכבי נגד מכבי חיפה, והייתי איתו, ובאיזשהו שלב... אמרתי, וואו, אני עושה פה טעות, כאילו, אם חיפה ינצחו... מהר מאוד, לקחתי אותו ליציע של מכבי, מכבי ניצחו, דאגתי שאחרי המשחק הוא ייכנס גם ככה לדשא, עשה ככה מתיחות עם דורמיכה, ומאז, הוא גם בטירוף מכבי. טוב מאוד, טוב מאוד. למה אתם הכי מתגעגעים? אני חושב שיוסף אמר נסע. את זה, הכניסה לאיצטדיון, להרגיש את הריח, יש איזה משהו שאי אפשר להסביר, זה משהו שרק בשנייה הראשונה שאתה נכנס. אחרי זה אתה, כאילו, זו תחושה שאתה רגיל אליה, אבל בשנייה שאתה נכנס, זה המשהו שאתה מקבל, אי אפשר להסביר. וגם במיוחד כשיש משחק חם. חם, חם כן. אתה, אתה רואה, אתה רואה. זה כאילו, אם אתה לוקח את זה עם סצנה מסרט, אז אתה מכיר את זה שאתה... מפוקס, אבל הולך ושומע את כל הרחשים מסביב. כן. ואתה שומע את החבר שאומרים, אנחנו לא חייבים כך וככה, ואנחנו צריכים ככה. ואתה חלק מזה. ואתה חלק מזה, ואתה, ואתה... אני במקרה מגיע למשחקים עם בת הזוג שלי, היא נהייתה אפריקית. כן, בטירוף. תקשיבי, היא, היא בכלל אמריקאית. שבין הסוקר, זה אפילו לא פוטבול, זה לא כדורגל, זה הסוקר, והיא הפכה להיות אוהדת. האמריקאים לא מצליחים להבין איך זה נגמר בשוויון, נכון? כאילו, נכון? היא באה אמרה לך, רגע, מי נמצא? מה? רק זה המצאה היום של כדורגל. אבל באמת, אני מתגעגע לזה. מתגעגע, מתגעגע לזה בטירוף. אתם יודעים למה אני מתגעגע? לחמש דקות לפני השקעת פתיחה, לפני שהשחקנים של עומדים במנהרה, ופתאום הקהל מתחיל את השיר "מי כמוך באלים", ואז כשהם מתחילים "הכל מכבי", אני אומר, בואנה הם אני, שחקן של היריבה, אני מסתכל, ואני אוקיי, חוזר חזרה במנהרה פנימה לחדר, ובשבוע אומר להם, תודה רבה, אני הייתי... אתם לא שמים ביוטיוב קצת שירים של... כאילו, אני, כאילו, שאני רוצה קצת לעלות את אני... איזה? כל מה שבא לי, כאילו, מה שיוצא, אני אוהב את הכול. מה יש? אני של שיר האליפות ממקר. אני מוכן גם להשאיר אתכם. צהובו לזה מכבי. מה, זה איזה שאלה. אבל אתם יודעים, זה העיבוד שעשו עם השחקנים. ברור. איציק זוהר, נימלי. איציק זוהר, זה איציק חמש, תשעים כן, כן, זה זה, זה העונה הזו. אתה יודע, אני רוצה עכשיו כאילו ללחוץ, איזה כפתור, שנוכל ללחוץ, וארבעתנו יושבים עכשיו ביציע, ולא יודע, ערן זהבי נותן לדור, או דור נותן לערן, ויש גול, והם רצים כולם בטירוף, ואני, אני, אני ב� כשכבשנו, כשארן זהבי כבשת השלושה נגד הפועל תל אביב, שלושה המפורסם, עם הפיו-פיו, הקרב פיו-פיו עם דמארי, זוכרים, נכון? כן. תקשיבו, את ההרגשה הזו, בשלוש-שתיים, אם יש משהו שאני עכשיו מוכן, ואין לי מיליון שקל, אין לי, כן? אין לי אפילו אחוז אחד מזה. אבל אם יש משהו שבאמת שווה לשים עליו מיליון שקל כדי לחוות את ההרגשה הזו עוד פעם, זה זה, זה הרגע, אני אומר לך, יש אנשים בשער 11 שאפילו היו בבלקאוט, שאין לי מושג שהם בכלל זוכרים משהו, מהרגע שהתגלגל ככה, אתה רואה, בורס קליימן כזה, זורק את היד שלו, ואתה רואה את הכדור בכלל... שיר, יוסף, יואו, יואו, רק רק תמיינו איתי. התשובה שלך, אני, אני מניח שאני יכול לדעת, אליהו, אותך אני בטוח לדעת התשובה, אבל יוסף מעניין שאלה, אוקיי. עליי. אתה, יש אופציה. זה עוד לא גלה את ההר סבבה. לא, לא, לא. זה רק שליאור מאשר לי ומורה לי אני עושה. צריך טעות. יש משחק עכשיו דרבי, אתה יושב וצופה ומכבי מנצחת 5-0, או משחק דרבי, שהפועל, שאתה משחק במשחק, אתה שם גול אבל נגמר 1-1. חמש-אפס ענק, גדול, בענק. באמת? באמת? ביחד ננצח. תקשיב, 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 אחי, תקשיב. אתה יודע מה אני... אדוני יואו, אתה תן לי להשים גול. אני אגיד לך יותר מזה, אני אפריק יותר מזה. שאני אפקיע גול ושייצא אחד-אחד במקום ש... תחשוב על זה, אין בעיה, צודק. אני... תשמע, הוא נאמן עד הסוף, עד הסוף הוא נאמן. אבל יש לזה גם הסבר, יש לזה גם הסבר. בכל דבר יש הסבר. כן, אם לא, אז מה? כמובן הסבר שלי, כן? כן, זה לא... רגע, ליאור, אתה שם גול, נכון? ליאור בן גיחם, אני... אני הבעל אחרי זה גם עשית שתיים, אתה לא מכיר אותי, אני לא מפסיד. אתה יודע מה? אני מקבל את התשובה זאת תשובה אפילו יותר טובה. אבל אם זה באמת בלסיים באחד אחד ושאני אשים שער, או בלראות חמש חתיכות בשער של הפועל, זה באמת, אני אומר לך, מפתיע אותי, שזה לא כזה קל. זה לא שאלה קל. אני שואל את זה את שירן ייני. אמרת את שירן ייני. שלום לשירן מה העניינים? מה המצב, שרן? אל-קפיטן, איך אתה? מיליון שקל סתם שהוא שם 5-0 ולא מבקיע שער. איך אני איתך? תכף אנחנו נשאל את שרן את השאלה אותו. אני לא מזכיר גם ככה הרבה שערים. בדיוק, מטע אתה מבין. אני אומר לשירן, מכבי אלופה. שירן, כאן אמיר המטובים, מעריץ גדול, תתרכז. מכבי אלופה, מכבי זהו אלופה. יש אופציה שאתה שם גול לחיבור ועושה אחד אחד מול הפועל, או שמנצחים 5-0 כרגיל, ערן זהבי, פופיוט, דור טורצ'מן וכהנה שירן, אני... מה, אתה יודע מה אתה עושה להודים אם שמים אותך, אם רואים אותך שם גול עכשיו בדרבי? אתה יודע מה זה? אמירם. אני לא מעניין את זה קול. לא מעניין אותו גולים, אה? עכשיו הוא גדל על זה, הוא גדל. הוא באמת, אגב, הפרק הראשון של הסיפור שלנו מתחיל היה עם שירן. הילד שעוד רצו במכבי אמרו לו, תשמע, אתה... אתה לא שם. לדעתי שירן זה חלק מהמהפכה במכבי. עם ג'ורדי וערן, אבל שירן הוא חלק מהמהפכה. המקצוענות שהוביל לחדר הלבשה, הביחד, הקודים שהוא הכניס, כן, זה... האינטליגנציה, חבר'ה, אנשים לא יודעים, אבל שירן לי... ניאני... אבל הוא עדיין משחק, אז אי אפשר להגיד, אחד להגיע את משחקני ב... הכדורגל האינטליגנטים שיש במדינה שלנו. שירן, ספר לנו אה, קצת על התקופה הזאת. אנחנו חודש וחצי אחרי, סיפרתי פה לחברים ש24 שעות אחרי ה-7 באוקטובר אתם הפכתם כולכם למגויסים. בצורה שהשאירה הרבה אנשים פורי פה, רפה, אבל לא אותנו, כי אנחנו מכירים אתכם. תראה, אני חושב שכל בן אדם, אחרי, ש... אחרי שיצאנו מההלם, בוא נגיד שכולנו ביום-יומיים הראשונים, שלושה אולי אפילו, היינו, היינו כולנו באיזשהו הלם כזה, אפשר אתה חושב מה אני יכול לעשות? אני לא יכול להילחם, אני שומע כל מיני אירועי גבורה, גבורה כאלה ואחרים, ואתה רוצה לקחת חלק ולעזור, ולעזור ולעשות מה שאתה יכול. אז מה שעשינו זה התגבשנו מהר מאוד לעשות אימון בוקר בשביל לשמור על השפיות. תוך כדי נוצר איזשהו חמ"ל שכל שחקן מגיעים אליו עשרות פניות, הוא מעביר את זה הלאה ומייצרים לנו איזשהו סדר יום. אנחנו מסיימים את האימון ומשם פשוט הולכים לכל מיני מקומות ברחבי הארץ. אני חושב בשבועיים הראשונים רואים המון מפונים, בהתחלה יותר את העוטף. מביאים, תורמים, משמחים. היה שבוע לאחר מכן שהיה שבוע של לוויות ושיבות, שהיה שבוע נוראי. ואחרי זה חזרנו שוב לבקר את החבר'ה בכל המלונות. ואחרי זה גם נכנסו בתי חולים למיניהם, אז הגענו למצב שאנחנו, אתה יודע, הכדורגל הופך להיות משני. אתה, אתה מתאמן בשביל לשמור על איזושהי שפיות, לשמור על איזושהי שגרה, אבל... הכל הופך להיות משנה. שפיות אפילו, הוא אומר. אפילו לא לשמור על כושר, מהמחשבה שאנחנו עוד שבועיים, שלושה, נשחק אלא על שפיות, זה הדרך לפרוק. כן, תראה, אנחנו ביקשנו לדחות את המשחק הראשון באירופה, ביקשנו לדחות אותו, אמרנו שאנחנו ממש לא בסטייט אוף מיינד לשחק. לקראת זה שאמרו לנו שטוב, את המחזור הבא, שיהיה המחזור שהיה כבר, שניצחנו 3-1, ניצחנו 3-1, אני עכשיו פתאום לא... כן, כן, ניצחנו 3-1. כן. לא, <אז> לא שם את הגול. <אז> לא שיחקתי. <אז> <אז> לקראת המחזור הזה לא ידענו איך אנחנו מרגישים. אז אני הרמתי טלפונים לכמה מכרים שניהו לי מה, מהתקופה הזאת, מכפר עזה ומבארי, וכולם אמרו, לכו תשחקו, תעשו לנו איזשהו משהו שמח, שנחזור לאיזושהי שגרה, שנתנתק מהמציאות הנוראית הנורא, שנכפתה עלינו. לשעה וחצי, כולנו צריכים את זה, צמאים לזה, רוצים... כאילו, אף אחד לא ידע איך להתנהל, גם, גם בעיקר החבר'ה שעברו את מה שהם עברו, היה להם מאוד חשוב שאנחנו נחזור לשגרה. אז ברגע ששמעתי את זה, אז בכלל לא, לא חשבנו פעמיים, ו, ונסענו וניסינו להתנתק כמה שיותר. תגיד, ב לפני ששיחקתם נגד זוריאב, הגעתם בעצם לפולין, שם עשיתם uh, כמה ימים של, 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 לא נקרא לזה מחנה אימונים, אלא בעצם חזרתם, פגשתם גם את הצוות המקצועי, גם את השחקנים הזרים. ספר כן. על הרגע הזה. תראה, היה מאוד מורכב. כל סיטואציה מורכבת, כי אתה רוצה קודם כל לתת לכל הזרים, שאצלנו זה המון זרים, שחקנים וצוות, להרגיש בנוח. ישר הם הלכו, חזרו למדינות שלהם, היו המשפחות שלהם, אתה רוצה לתת להם את התחושה שאנחנו מבינים אותם. מבינים שמציאות של מלחמה זה לא משהו רגיל, אתה יודע, אנחנו הישראלים מבחינתנו כמה אזעקות וזה, זה, זה משהו רגיל, ואז למצב הזה נוספו עוד דברים שהם לא רגילים אה, לנו, והבנו שהם צריכים להיות מנותקים מכל מה שקורה. אז בכלל להיות מנותקים אה, אחד מהשני זה, זה משהו שהוא די הזוי. כשהגענו ונפגשנו שמה, אז, אה, אז פתאום יש תחושה של משפחתיות, זה כמו משפחה שאתה לא רואה הרבה זמן, ואז אתה מגיע לאיזה... לארוחת חג או לארוחת שישי, ואתה אה, ממשיך מאותה נקודה שסיימת, זה ככה הרגשנו, ישר חיוכים ואהבה וכיף ורגשות טובים, וגם מנסים אה, ומצליחים גם להרים אחד את השני, כל עוד אנחנו שם במציאות, מחוץ למציאות האמיתית של, של הישראלים, כי בלב שלנו כולנו באבל, אנחנו עדיין באבל, עדיין כולנו באיזושהי התגברות. חלקנו במצב uh, מתקדם יותר וחלקנו בפחות, ברור. אבל, uh, אבל התחלנו לטפל אחד בשני, ממש. לנסות לצחוק פתאום. Uh, בהתחלה לא היה לגיטימי להרגיש שאנחנו יכולים גם ליהנות מהאמון. Uh, ואז אנחנו באיזשהו שלב, אתה יודע, הבנו שאנחנו באמת uh, צריכים כבר לשמח וצריכים לחזור לשגרה שלנו, והתחלנו להשתחרר. אז כמה ימים לפני הם היו מאוד חשובים שנוכל לעשות משחק כמו שצריך. והרגע הזה שאולי לא היית על כר הדשא, אבל היית באצטנון, היית על הספסל, הרגע הזה שהחלטתם שעם שריקת פתיחה, עומדים שבע שניות, מצביעים על הסרט עם הספרה, עם המספר 240 של מספר חטופים. אני חייב להגיד לך, שבאנו לקפטן האוקראיני, ובאתי ודיברתי איתו לפני זה, ואמרת לו שאנחנו הולכים לעשות את זה, אז הוא אמר לי, התגובה הראשונית שלו מיד, הוא אמר במילה אחת, אספקט. כאילו שהם ישתפו פעולה, רספקט. אני חושב שהם יכולים אולי להבין יותר מהרבה אחרים. ברור, ברור. סיפרתי לו גם שסבא וסבתא שלי הם אוקראינים מקייב. הם כבר שנתיים במלחמה, יותר משנתיים. שירן, אתה לא תימני? אני סבא וסבתא אוקראינים, סבתא גרמניה. וסבא ישראלי, זאת אומרת שאני בכל המלחמות. הייתה. יש לך חלק. בכל המלחמות. לכל הצדדים. אמרת אוקראינה פולין, אני חשבתי על שמינית גמר מקסיקו 70. איפה הלכת, אמיר? אתה חושף את הגיל. רגע, שירן, אני חייב להגיד לך, שכאחד שעוסק בהסברה וכאחד שגם מביא ומשתמש בלא מעט דברים שאתם, אתם השחקנים במכבי תל אביב עושים, אני יכול להגיד לך, שמספיק שהשפעתם על כמה כדי ליצור שרשרת שתשפיע על עוד ועוד ועוד. ואני יכול להגיד לך שלא רק שהשפעתם על כמה, השפעתם על המון, כן, כולל גם בעולם. אז כל אחד יתפוס את זה בצורה אחרת, זה עדיין... מביא לנו הרבה כבוד וגם מביא לנו הרבה חוזקות להגיד זה לא רק בוא נגיד האזרחים שיש להם את המקלדת, לא, זה גם אנשים שיש להם השפעה, ספורטאים, אומנים, זמרים, קומיקאים. ולכן, תאמין לי שמה שאתם עושים, יש לו השפעה מטורפת לא רק על הישראלים, אלא גם על העולם, ועל זה אנחנו, כמו שהוא אמר לך, רספקט, לא סתם. כל אחד ואחד מאיתנו פה נותן את הרספקט הכי גדול לכל אחד ואחד מכם. אוהבים אתכם. תדע שלחבר'ה גם שעברו את מה שעברו, יש המון השפעה עלינו. זאת אומרת, אני גיליתי דברים שלא ידעתי לפני. מסתבר שסבא שלי, שהוא ממקימי קיבוץ אפיקים, הוא גם ממחדשי כפר עזה ב-1957. וואו. שאני לא ידעתי, והוא uh, בעצם ישב שם שלוש שנים, והוא uh, הנחה אותם איך uh, לדאוג למשק. מדהים, סבבה. אז סבב. uh, ברגע שגיליתי את הדבר הזה, אז כבר אמרתי לחבר'ה שיש לי כבר היכרות איתם שם, שברגע שהם ילכו לבנות, ואם הם uh, יבחרו לעשות את הדבר הזה, שזה גם משהו מאוד מורכב, uh, אני אהיה שם לשים uh, לבנים עם הידיים ולבנות בעצמי גם איתם, ביחד איתם. זה so, res uh, huge respect. ממש. <coughs> <coughs> מה שנקרא, תגיד שרן, אתה אמרת בעצמך שבתקופה הזאת אתם מלווים המון גם את הילדים מעוטף עזה וגם מהצפון וגם מהדרום וגם משפחות של חטופים וגם משפחות שאיבדו את קריין. אם יש רגע אחד שאתה יכול לשתף אותנו, רגע שבאמת נגע בך, אולי אפילו נתן לך איזושהי תובנה או תפיסה אחרת לסיטואציה. <laughs> אין רגע אחד, יש אין ספור, אתה בוכה כל היום. <אח> יש את, את החבר'ה שאנחנו באנו לשיבות שלהם, לדוגמה, ומספרים עליהם שהם, אה, אתה, אתה שומע איך הם היו מלח הארץ. איך אה, בחור ממגלן שנהרג שנה, בהתקלות, שהגיע שם טיבון, מיהו ומהו, ומהו בשביל האנשים סביבו, ואתה רואה כמה, כמה, איך הם מדברים אליו. ועוד איזה בחור אחר שהוא אוהד של מכבי תל אביב אה, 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 מכפר שלם, איך הוא uh, גידל שם דור שלם של אנשים שבעצם הוציאו אותם, מ... לא נגיד מפשע, אבל מאיזשהו עתיד כזה או אחר שאתה לא יודע, והוא היה הדבר היציב בחיים שלהם שייקח ש... אותם קדימה. היה לנו uh, רגעים ששיחקנו uh, עם החבר'ה בשפיים מכפר עזה, ומצטרפים אליך עוד ועוד שחקנים עד שאתה, מצב שאתה עושה 30 על 30 או משהו כזה, במגרש הכי קטן שיש, בכל הגילאים, ואשתי בינתיים מדברת עם המבוגרים, ולהם זה מדהים שהילדים שלהם יכולים להיות ילדים לרגע. היה... ושהם יכולים להתפרק ולדבר על הדברים שלהם, של הגדולים. היה uh, את uh, ניצחון כחול לבן, שככה uh, עלה קדימה, ואחד המארגנים דיבר איתי, ומה יכולים לעשות, ואז uh, עזרנו להם עם כל החיבורים, ואז הם uh, מקבלים uh, כל מיני uh, מכתבים מההורים שאומרים, הילד שלי חזר להיות ילד. החזרתם <חזרת> לו את ה... כן, זה, זה אין ספור דברים מרגשים. אתמול החבר'ה חזרו מבלינסון, שהיו, סיפרו ש... שהמפגשים מטורפים, וכאילו כולם בחוק. אנחנו, אתה יודע, אנחנו נותנים הכל, אנחנו מקצוענים, ואנחנו רוצים לנצח כל משחק, אבל כדורגל באמת הפך למשהו שהוא משני. הוא לא משני, כי בעצם החבר'ה שאתה רוצה לשמח, הם מייצרים מצב שכשאתה מגיע, אז אתה מתפקס בכדורגל כאילו הוא ראשוני. אבל בא, בא, באינסטינקט שלך, אתה לא רוצה לעזוב את המשפחה שלך ולסעור לחו"ל. אתה לא רוצה לעזוב את, ה, את האנשים האלה, מרגיש שזה לא בסדר. אתה מבין? זאת אומרת, יש תקופה מאוד מאוד מורכבת. ועכשיו אתם לקראת שני משחקים באירופה וחזרה לליגה, זה נותן איזושהי לא משמעות אחרת? תמיד אנחנו מייצגים את ישראל. אני גם מהאנשים ש... שקבוצה אחרת מייצגת את ישראל בליגות האירופאיות, אני רוצה שהם יעלו ויצליחו וינצחו, כי אני חושב שזה חשוב למדינה שלנו, ועכשיו זה אפילו עוד יותר. צריך שמחה כזה ש... שישראל תהיה בכותרות בדברים חיוביים. עכשיו יש לנו כל כך הרבה עניינים של הסברה, שאנחנו שיראו שאנחנו מביאים אנשים מעוטף, ושאנחנו במכבי תל אביב מצליחים לעלות קדימה ולנצח ולהתגבר על כל הקשיים. שאנחנו יכולים לעשות דברים טובים, כן, יש, יש לזה הרבה השפעה. אנחנו הישראלים בכלל, אנחנו ישראלים, יהודים, אנחנו אנשים טובים, באמת, שוחרי שלום, רוצים טוב, אבל אנחנו לא נמנעים מעימות. אם מישהו בא להתעמת איתנו, אנחנו יכולים להיות לוחמנים, הכל טוב. רגע, <שמע> <תשאר שמע> <רואו שמע> אז, אז הערסיות הזאת של, של להביא אותה למגרש, זה משהו שאתה אומר, לפעמים זה הכרחי. ברור שזה חכי. עם שירן אף אחד לא מתעסק על המגרש. להיות ערס. בטח. תגיד, שירן, מי בחדר ההלבשה, אתה יכול לסמן אותו כערס, על אף שאף אחד לא היה מאמין שהוא ערס? זה לא שאלה על התקופה הזאת. למה? אנשים מבקשים שנהיה ערסים עכשיו. אמרו לו, אמרו לו, אתם... מי שלא ערס לא שורד, אמר... אתה יודע כמה ערסים יש לנו בקבוצה? תגיד לי מי לפי דעתך לא ערס. לא, מי אומר שהוא לא ערס, ואתם יודעים שהוא ערס? מה הארכסים הכי גדולים אומרים על עצמם שהם לא ארכסים? בגלל זה זה תמיד מצליח. זה נושא מורכב אפילו עוד יותר מהמצב נראה חוסר מודעות מוחלט. אני אבוא לחדר הלבשה אני אעשה. רגע, אבל שירן, אצלך זה הפוך? כי אתה נראה, אתה יודע, הילד הטוב, הכי, מה שנקרא, רחוק מהסטיגמה של הארכס. יש איזה הפתעות שם בגזרה, או שאתה אומר, לא, זה בדיוק הסטרטר. תראה, אני, אני צפון בון שהתחנך <laughs> עם ארסים. <laughs> אז את כל הקודים את כל הקודים של ההתנהגות למדתי כבר מגיל שמונה, ברגע שהעבירו אותי לקרית שלום. כל הקודים <מהתנהגות>. של <laughs> ההתנהגות. כל הקודים של ההתנהגות, הם בעצם חינכו אותי לקודים האלה. אני יכול להיות ארס שצריך, אני יכול לריב. <laughs> אתה <ואני laughs> יודע, אומר ש... את זה אולי קצת בחצי קריצה, <laughs> אני אספר לכם סיפור שהייתי כתב. <laughs> היה משחק. של איזה קבוצה, לא יודע, ולאדי קפקז, אני יודע, מה, משהו מהקפקז, שהגיעו אחי... לקריאת שלום וואו, ביום שישי וואו, בבוקר. וואו. אני הולך עם הצלם, מצלמה אחת, עומד במרכז המגרש בצד השני, מתחילים לצלם. אתה קולט את שהמשחק, הם באו חמים. כן, הם באו שם. חמים, הם ניסות, ו... ואיזשהו שלב, תשמע, זה הוידאו אולי הכי נצפה ביוטיוב של וואן. אוקיי. היה שם איזשהו שלב, אני עומד עם הצלם, הם מתחילים שם הקטטה. קטטה, אבל קטטה, בסדר? ופתאום אני קולט את שרן. שרן, בן כמה היית אז? אני חושב שהיה... לא יודע, צעיר. ילד, 20, כן. 23, אני רוצה יודע. להגיד, מסתכל. <laughs> אתה רואה את הילד הרמת אביב ג', בסדר? <laughs> <ג' laughs> <laughs> <laughs> פתאום בא בריצה, <laughs> ראשון, שבא בריצה לדחוף. עכשיו, אני... אתה יודע, הכל בא אליי, אני מההלם, עומד ככה מאחורי הצלם, ומה ששומעים בשידור זה מה קורה, וואו וואו וואו, אוו וואו, אוו וואו, וואו, הוידאו הכי נצפה בוואן. מי שהיה שם זה גם ילדים צפונבונים טובים, מי שהתחיל את הכל זה רוני גפני. רוני גפני הוא על פניו, אבל רוני גפני גם ארס. רוני גפני לא פראייר, לא היו יכולים, הוא היה, אתה יודע, רגוע, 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 ואז, רק אותו. אז היה לו כמה פייטים שם עם הכנף שלו, ואז הוא ירד במחצית ואומר, אם הוא מתקרב אליו עוד פעם אחת, אני פוצץ את המשחק. והוא באמת הסטייס. חיכוי טוב. הוא פוצץ את המשחק, הוא צחק פוצץ. ואייאמר לזרותו של שירן, אני ככה שומע משחקני נוער, והוא אחד האנשים שבאמת כאילו מעודד ודוחף, באמת, מי יודע את זה? בכל מקום, אגב. גם כשהוא על המגרש, וגם כשהוא לא על המגרש, גם הקבוצה הבוגרת וגם הקבוצה. מוביל אותנו לנושא הבא, אני תכף ניפרד ממנו, למה שנקרא המכביזם, מה שנקרא המכביסט. שרן, אתם עוד מעט עולים גם על טיסה לסרביה, לקראת המשחק, משחק הבית, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אני אגיד אז שיהיה בהצלחה קודם כל. תחזרו עם ניצחונות וגאווה, ואוהבים אתכם, ויש לכם פה קהל עצום מאחוריכם. תודה רבה, תודה. אוהבים אתכם. נו בראש. מתגעגעים גם, אתה יודע. גם מתגעגעים. מתגעגעים, הצלחה. גם אנחנו מתגעגעים, גם אנחנו. הלוואי וניפגש בקרוב. אמן. יאללה. שרן יני, תודה רבה לך. יאללה, ביי ביי. ביי ביי בינתיים. מכביסט, מה שנקרא, ההגדרה, בכל רמ"ח איבריו, כאילו השני להגדרה של מה זה מכביסט של אבי כהן, זה שרן. גם יפה, אגב. גם נכון, גם מצליח. וגם מנצח. לגמרי. זה מוביל אותי, <coughs> אתם יודעים, אנחנו, מכבי עכשיו יוצאת לסוג של ה... אנחנו רוצים להשתמש בטורמונולוגיה הזאת, <coughs> אבל המלחמה שלה עכשיו, המשחקים, משחק, מלחמה ספורטיבית כמובן. <coughs> ועוד מעט הליגה חוזרת. וזה מוביל אותנו לסוג של צו שמונה. של איזה שחקן אתם הייתם מחזירים מהמילואים של מכבי. אני אפתח, כי יכול להיות שהם, ברגע שאני אגיד את השם הזה, אתם כולכם, אתם לא תאמינו מה... שורה או אוברוב. לא צוחק, שורה או אוברוב. זהו, פתרת את הבעיה עכשיו קדימה לשער, לשלושים שנה. הוא לא רק בשער, אגב, הוא גם משפיע, אתה יודע, תשאל את המזרחי, הוא... שורה או אוברוב, אני רוצה לראות אותו על הדשא. אני ראיתי אותו במשחק של האגדות, הוא שיחק כמה ברור, דקות. ברור, מה זה, אי אפשר... לא לה... ראיתי טירוף כזה, כאילו, <laughs> הבן אדם... הוא לקח כדור מהחיבור מטורף. לא עברו שנים, כאילו, שום, כאילו אתמול הוא שיחק, לא, לא, הבן אדם לא, לא זז במילימטר, כאילו, זה מדהים לראות, אתה יודע, שזה נשאר אצלו ככה. כשיש <laughs> לך, יש לך איזה שטה סובייטי גם, אתה יודע, אין <laughs> מה. שור, <laughs> שורה, שורה. <laughs> שורה הוא בערוב. תשמע, אני אגיד לך, אנחנו מדברים... אנחנו צריכים קצת יותר, uh, מה שנקרא, לחזק את ההגנה. הבנתי. Uh, והיות uh, קבוצה שאני הכי... אחי... זה ההתחלה שלי, 95-96. אתם כבר מתחילים מזהות לאן לאיזה כיוון אני הולך. רומר או שלח? זהו. <laughs> אז תראה. גדי ברומר, באמת uh, בעיניי אחד מהבלמים המטורפים שהיו למכבי תל אביב. ואמיר שלח, אתה יודע מה? שלח עד עכשיו יכול לשחק, כן, אתה משחק דודק, כן. שלח אבל זה אפרופו ערסיות. וואי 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 וואי, שלח, אתה לא רוצה להתעסק איתו. אתה לא, אז אתה יודע מה? אני הלכתי על כיוון של גדי ברומר, אבל זה צמוד, זה גדי ברומר אמיר שר, זה באמת צמוד. מכבי תל אביב משחקים נגד פנרבחצ'ה בקיץ של 96-7, אחרי שלקחו את הדאבל, גרנד חזר לאמן, מכבי משחקים נגד פנרבחצ'ה במוקדמות ליגת האלופות. נמצא בלם בולגרי בפנרבחצ'ה, אחרי עשר דקות, קרן, שלח היה לו קטע, הוא היה שהוא היה נעמד על השחקן, שחקן שהיה שומר עליו, רוב הסיכויים שהוא לא מסיים את המשחק, בסדר? או שהוא בחוץ כי משהו קרה לו, או שהוא מקבל אדום כי שלח גומר אותו. שלח היה צובט אותם, היה צובט אותם ב... אתה ממי הוא למד את זה? מי מי? ממרקו בלבול. וואלה. כן. <laughs> אוקיי, לא ידעתי, זה לא ידעתי. שניהם צובטים. אז הוא היה צובט אותם, בברמה, זה... החלוץ, סליחה. מרפק. מוכר, נתן לו מרפק, אדום בחוץ. שבוע, שבועיים אחרי זה. משחק של נבחרת ישראל נגד בולגריה. שאומר את החלוץ הזה, לעשות אותו דבר, קיבל מרפק אדום. לא, תקשיב, זה... אני הייתי מחזק את ההתקפה, יוסף דיבר על הגנה. אני בדור... אני יליד 90, זה היה השנתון שלי. יש לך את זהבי, לא צריך לחזק. כן, אבל אם עוד כוח. זה דורטור עד עכשיו מטורף. נכון, עוד כוח. אני, אתה יודע, ההתקפה אצל קוביקה. וגם בא לי, בא לי כזה אוקיי, עוד וואו. קצת כוח. ברור שיש, אבל בוא נוסיף, בוא. אני וואו, אוהב את הקבועים. כן, החזקים, אתה, שזקים, גם אותו ראיתי באגדות, yeah, yeah, גם... גם, גם פריצה היה מעולה. Okay. כן, התקפה תמיד היה במקרב במספרים במקרב. אפילו... לדעתי. הרבה... אז, אז, אז את מי אתם לוקחים? עכשיו הייתם יוצאים למלחמה, מי, מי אתם לוקחים אתכם עם עבר, העבר, שחקן הווה? את זהבי. הוא בא חמוש עם הנשק, הוא גם קם מוקדם, חמש בבוקר מתוארים לחברה. לחייאת סופקום, אני צריך איזה לוקאסן. תן לי איזה אחד ארבע מטר. דור, דור, דור דווקא, גם אם, בתיאור גם דור נראה כאילו, אתה יודע, הרגע נחת, דור פרץ, כן, הרגע נחת מהמרינס, כאילו, עכשיו סיים את... אתה צוחק, אתה רואה אותי, עכשיו אני בא, פוגש את דור בפעם הראשונה. בא לתת לו כיפה, אני מסתכל עליו ככה, כאילו. הוא לא נראה גבוה, הוא גבוה. הוא בנוי גם, אתה יודע, כמו... הוא גם מאוד שקד, הוא דור כזה מאוד... טוב, גם יודע, יורים עליו, הוא מסתכל. אמרת, אוברוב, אוברוב, בצעירות שלו, אף אחד לא מתעסק איתו. הפועל כפר סבא, מכבי תל אביב, אני לא יודע מה היה שם, אוברוב עם הכדור ביד. אני לא זוכר אם זה היה כפר סבא, היה מישהו שניסה, שניסה לקחת לו כדור, הוא פשוט רץ אחריו ונתן לו בעיטה. מה אתה עושה כאילו? אתה מכיר את החלוצים האלה שמנסים לגנוב לך שאתה יודע, הוא לא הבין מה זה. אבל זה העניין, כי הוא אוברוב מבחינתו, עזוב את ה-16, החמש זה קודש הקודשים, אתה לא מתעסק איתו בחמש. אף אחד לא מתעסק איתו בחמש. המשחק שאני ואליהו ראינו, של הוותיקים, שהוא עמד, זה הדבר שאני לא האמנתי למה שאני רואה. שהוא לקח את הכדור מהחיבור, היה נראה לי דמיוני. אבל אני יכול להגיד משהו עליו, שזה מה שמדהים בעיניי בו, שהוא כזה, אתה יודע, נוצרה לו תדמית מלחיצה וזה, אבל פגשתי אותו בקריאת שלום איזה פעם, הוא הכי חמוד שיש, הכי כאילו... או, בן אדם. בן אדם מדהים ברמות, הכי כאילו, הכי נחמד שיש. בדיוק. אבל התדמית היא, אתה יודע, של בן אדם כן. לוחץ לך את היד, אתה שובר לך אותה, כאילו. כמו שאני אומר תמיד, אמרתי לאבא שלי, אבא, אתה יודע, אני מגיע למגרש, אני מגיע לבלומפילד, יש לי את השעה וחצי בשבוע, שאתה תקבל את זה מה זה גלה את הארס, <laughs> אתה לא צריך לגלות את הארס, <laughs> אתה מנסה לגלות את ליאור, <laughs> בסדר? אבל זה שעה וחצי, נגמר המשחק, אני יורד במדרגות של בלומפילד, לא תשמע ממני לא את הקללות ולא את הדיבור ולא את הגידופים ולא כלום, נו, לא, נגמר, זהו, נגמר, הפסדנו, ניצחנו, לא חשוב מה, נגמר המשחק. ככה זה צריך להיות. וזה שורה, שורה עולה <laughs> למגרש, שריקת פתיחה. אתה לא... אני ראיתי חלוצים ששלחו להם כדור עומק ושורה יצאה, הם פשוט הפסיקו לרוץ. ביטרו מראש. תגיע לכדור, עזוב, תגיע לכדור. אבל ששורה שריקת סיום, אין בן אדם שיותר מחבק ויותר מכיל ויותר מכבד גם את היריב וגם את השחקנים בטח בקבוצה איתו. זהו עד עכשיו במערכת. נכון, חד משמעית, חד משמעית. מי שר הביטחון שלכם? מעניין. שר ההסברה אנחנו יודעים. כן. שר ההסברה הבנו. מי שר הביטחון? מה אתה אומר אליהו? משהו הווה אה, אולי? אה, לא יודע, אולי דן ביט, זה מישהו מהשקטים, גבי, אה, מישהו, מישהו רגוע כזה. אני חושב שזה, דיברנו איתו ממש לפני שלוש דקות. שרן? כן, ראית, היינו רגועים כולם, פתאום, זה פעם ראשונה שראיתי פתאום את יוסף, אתה יודע, אני רואה את העבודה שיש לו בפלאפון, זה פעם ראשונה שהוא אמר, אוקיי, אני עכשיו בטוח, יש את שירן, <laughs> והוא <laughs> גם <laughs> מקשיב וגם, וגם עבד <laughs> והסביר וכאלה. <laughs> אני חושב שהוא הקרין על כולנו איזה סוג <laughs> של ביטחון. אני הולך עם שירן. אני מסכים. הוא משרה, הוא משרה לפני שאנחנו מסיימים. השר הסברה, שנתנו כבר את התואר, שר ההסברה... הוא ארס? בסדר, הוא ארס. תשמע, אני תמיד מוכן לעשות את הארס. אני אגיד לך כזה דבר, אתה יודע למה זה לא יעבוד? אה, הנה, אתך. יש! יש! זה המשפט שמניע אותו, זה הדלק ל... אני יודע, אבל שים לב למשפט הבא. שים לב, שים לב, הוא נמתח, עולה. כן, הוא מקשיב לך. כן, לא מכחיש את זה. ראית? נו, גלי תארס מתחיל עכשיו. גלי תארס מתחיל עכשיו, שאלה ראשונה, מה השם שלך? יוסף. אחד אפס לי. יוסף מה? חדד. שתיים אפס לי. איפה אתה בארץ? נצרת. שלוש אפס לי. איפה אתה במקור? נצרת? לא, אוקיי. נורדתי בחיפה, אבל בסדר, אין בעיה. אגב, אגב, רגע, רגע, אתה רוצה מקור, מקור, מקור של המשפחה שלי? נו. ז'ש, גוש חלב, צפון הארץ, צפון צפון הארץ. עשר, עשר. זה תבוסה? לא, לא, זה אני נותן, גוש חלב, זה... אוקיי, סליחה. עשר, עשר. יאללה. שים לב, אוקיי, עכשיו אתה נוסע, יש לך נסיעה עכשיו, אני יודע שאתה נוסע הרבה, אתה נוסע לדרום, יש לך תחנה אחת שמשדרת נתן גושן, תחנה אחת, עומר אדם, מה אתה שומע? עומר אדם. יצאת עם ארוסתך עכשיו לאיזה מועדון בתל אביב, מישהו התעסק איתה, נגע בה, הטריד אותה. א', אתה מבליג, ב', אוי ואבוי. טוב, אני לא... לא, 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 אני בא, אני... תקשיב, אני נותן בכל בפנים. אחד הדברים שיש אצלי, אני לא בורח. רק רוצה להגיד שלמועדונים, אני פחות יוצא, לא יוצא. פחות יוצא, לא מכיר. אבל, אם הייתי יוצא, שמישהו היה נוגע בבת הזוג שלי, אוי ואבוי. בבקשה. מה יש לנו פה? לא יודע כבר, זה מספר סטרונומי הס שהוא ארס, אז אני אגיד לך, זה לא שר הסברה ולא שום דבר. יש פה בן אדם שיודע להגן על האישה שלו. מדהים. ודרך אגב, זה אני כועס עליך, ליאור, שזה היית צריך לפתוח את הפודקאסט. יש פה בן אדם אחי שמאורס, עומד להתחתן אחי, ולא דיברנו על זה ולא כלום. יושב פה בן אדם, תראה איזה חיוך של מואב יש לו, תראה איזה מואב. אני אעשה מה שכל ישראלי טוב עושה, ואני מפיל את זה על גיל. מה זה הדבר הזה, איפה התחקיר? זה רק כזה, הוא ישב אצל שלום אסיאג, מה זה יושב כולו, מאואב, מסתכל עליה מהופנת, עכשיו שלום אחד שיצא, גם עם זרה, הוא יודע במה מדובר. אתה יודע למה? לא היה לו מילים פתאום, בן אדם אשף המילים, פתאום ישב, מאואב. אתה תגיד לו אני מחבר את זה למכבי תל אביב. אין לה קשר לכדורגל. אין לה שום קשר למכבי תל אביב. בכלל, לא... לא. היא הבינה שזה חשוב לי. והיא הבינה שמכבי תל אביב זה חלק מהחיים שלי. במקום להיות אנטי, או במקום להגיד, טוב, לך. אמרה, אני, מקב... אני מקבלת את זה ואני רוצה שזה יהיה גם חלק מהחיים שלי. מה זו זה? אישה לחיים. אבל אתה יודע, אני קראתי איזה כתבה עליה שעליכם שהיא גם בהסברה וכאלה. בטח, אז תחשוב איזה ויכוחים קשים יש לנו. וואי וואי, אבל התאהבתי אותך, אבל התאהבתי בה בגלל זה. אבל אתה יודע איזה ויכוחים, נראה לי ויכוחים מתישים. מה אתה מדבר? היא מרימה לי את המצלמה, לי ככה, אני עכשיו עושה לך סרטון הסברה ואנחנו נזכור את זה. על אם עשית כביסה או לא עשית כביסה. אתה יודע משהו? אתה יודע מתי ממש ממש התאהבתי בה? מכירים את הסרטים האלה שיש לך נגיד את הסצנה הזאת שנגיד אתה נעמד מולך יש בחורה והיא צועקת ואז הופכים לאיזה מוזיקה וכבר לא שומעים את הבחורה ואז רק רואים את הבחור איך הוא מתרכז בה וכאילו וואו איך הוא מת... היא צורחת עליי. <laughs> <ו> <laughs> ונותנת תיאור, עכשיו זה כאילו זה ויכוח, okay. uh, ויכוח uh, שהוא לא, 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 לא בקטע של זוגיות או משהו, זה, זה ויכוח uh, פוליטי כזה, דיברנו על okay. איזשהו אירוע. ישר כמו כמוני, אימוציונלי, נכנסת, כן, והיא צועקת וצועקת וזה, הוא מאוהב, ואז הוא אומר לה, I love you, זה מה שמדליק אותו, I love you, אחי אתה צודק, אתה צוחק, זה מה שאמרתי, אני כזה, תקשיבי אני מאוהב, מה זה, כולם נופלים ככה יוסף, איך אתה לא הבנת את זה, יאללה, אבל אין את צודקת וכאלה, זה בחיים, לא, את צודקת, היא אחרי זה, עד עכשיו אתה יכול לטעון, אני אומר לאשתי את צודקת רק כדי שתניח לי, לא לא אני לא מסוגל, אם היא צודקת, אני אומר לה בסוף שהיא צודקת, אם היא לא צודקת? Uh, אבל בסוף, בסוף שהיא צודקת. אני עושה את זה, אז זה סרטון הסברה, ואני מסביר לה למה היא לא צודקת. אני אתן לך תובנה, אוקיי, אני... ישבתי בשקט, והיית בטלוי, ראיתי אותך, היית פרנדסה. יאו, חיכה, נתן לי מבט כזה, עמילה, תן לו את המתנה, אז אני אתן לך מתנה לקראת החתונה. תזכור מה שאני אומר לך, יוסף, אני רהט את הרעיון שלך עם שלום עסק ועם אשתך, ואני אומר לך, תרשום את כל מה שאני אומר, שים לב, לא משנה מה קורה במהלך היום, לפני השנה, אתה, לה, אני אוהב אותך, חלומות פס, חשוב להקפיד בסוף על נשיקה. גם אם אתה בטוח במיליון אחוז, שהיא טועה, אתה אומר לה, מאמי סליחה, את צודקת, הכינרת זה בדרום הארץ, לא בצפון, <coughs> החליפו, יחזרו שבוע הבא, לילה טוב, <coughs> חשוב להקפיד, יוסף, על נשיקה. <coughs> זה כמו לכבוד דוד. אוקיי? <coughs> אתה... <Okay, coughs> ואתה ישן רגוע עד הבוקר. מה שנקרא, רשמתי, ואני יכול להגיד לך שגם ככה זה מבוצע. אלוף חכם. טוב, יש לנו עוד מעט, בעזרת השם, עוד מעט עוד... עוד אוסף חדן קטן. כן, עוד אוהדי מכבי. גם בגני הסברה. זו הסברה בגן. משחקים את השושלת. למכבי גם יש כאילו, אתם יודעים, יש לו... לתינוקות. כן, בגדי בייביז, נכון. אז זה בינתיים האחיין שלי, שהוא שרוף, הפך להיות שרוף למכבי תל אביב. מאוהב בערן זהבי, אתה יודע, עכשיו זה מצחיק כי אתה יודע יש לו את המבטא הערבי, כן? אז אתה שומע את זהבי, אני אוהב אותך, וזה הורג אותי הילד בן שמונה. תקשיבו אתם לא מבינים, אבל זה כבר, הדור הבא, למרות שעדיין אין לי ילד משלי, הדור הבא כבר עובדים עליו. ברוב יוסי, בקרוב, אמן, בקרוב. אז לפני שאני אגיד לכם תודה אני רק אביע כאן תפילה עצומה לשובם של כל אנשינו. יקירינו שנמצאים כרגע אמן. בשבי, אמן. ובעזרת אמן. השם כמה שיותר בריאים, ואנחנו נדאג לחבק אותם ולחזק אותם. אנחנו נשתתף בצער המשפחות שאיבדו את יקיריהן, 67 אוהדים של מכבי, והלוואי וזה המספר האחרון, אבל... ומאות אוהדי כדורגל. בדיוק. שנדע להנציח ולשמור אותם בכיסאות שלהם, באצטדיון. אמן. ונחזק את כל מי שצריך כדי שנעבור את התקופה הזאת חיילים, ביחד, חזקים, וגם נסיק את המסקנות, גם נסיק את המסקנות שלנו בדיוק ליום שאחרי, איך אנחנו נשמור על הביחד הזה, כי הביחד הזה מנצח הכל. אליהו ברוך, תודה רבה. תודה לכם. אמיר המטובים, תודה אני רבה. אני רק אגיד באמת משפט אחד, התחלנו ככה עם משפחה וסיימנו עם יוסף, כאילו, שהוא הולך להקים משפחה, אז מכבי מבחינתי זה משפחה, ואני חייל שלכם. <אף> חייל שלנו ובן משפחה. לגמרי. הבן, הבן משפחה שהוא חייל. כן, <laughs> <laughs> <בשירותכם> <laughs> תמיד. <laughs> והסלוגן הזה, ביחד ננצח, הוא באמת לא סתם סלוגן. אם החברה הישראלית מאוחדת, אף אחד בעולם לא יכול עלינו. אף אחד בעולם. אני מבקש מכם, אני מתחנן אליכם. יש לנו צבא מדהים, יש לנו חיילים מטורפים, יש לנו עם מדהים. אם יש לנו את הרצון, היכולת בוודאות יש לנו. תנו לנו לנצח, בוא נחזיר את החטופים הביתה, ובעזרת השם, כולנו, כולנו, לעולם לא נשכח את השביעי לאוקטובר, וממנו נצא רק מחוזקים, כדי שהמדינה הזו תהיה הכי חזקה שיש. אמן, אמן, אמן. מי כבוך באלים? אני גם, אמן. אני רגע, אני רק אגיד משפט, אם גם דיברתם על הכל, על האחדות הזאת, שזה בעיניי אחד הדברים, כאילו, אם לחפש משהו טוב שיצא מזה, אז האחדות הזאת, ה הביחד הזה, שזה הלוואי. משהו שהלוואי שבאמת נשכיל ונחזק אותו, נחזק גם כשהכול ייאמר, נבין ש אתה יודע, בסופו של דבר אנחנו עם אחד, ולכולנו יש את אותו חלום, ונשמור על זה, ו... Allah. נמשיך לאהוב. תודה רבה חברים. שוכרן, תודה רבה. יאללה מכבי. יאללה, יאללה. מכבי. <laughs>